כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. אנחנו עושים איזשהו תהליך שהוא מלווה כמובן לאורך או בצל, נגיד את זה ככה, על פרשות השבוע. וכל פרשת שבוע למעשה זה אור גדול שמגלה לנו איזה משהו. בעזרת השם אנחנו רוצים לנצל את ההערה הזאת. כי תצא למלחמה על אויביך. עכשיו הוא אומר על אויביך והוא לא אומר מי האויב. תמיד השם אמר נניח למחות עם חטא זכר המלאק. אוקיי, אז אנחנו יודעים המלאק זה הפואנטה. מקומות אחרים, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו נקום את תקמת ישראל מאת המדיינים, אז אנחנו יודעים האויב זה המדיינים. פה הוא לא אומר את זה, פה הוא אומר כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך, אבל אנחנו לא יודעים מי זה האויב. אז מי זה האויב שלמעשה אני צריך עכשיו לצאת עליו למלחמה? אז באמת כדי לצאת אל האויב אני צריך לדעת את האויב, כתוב דע את האויב. אני צריך לדעת מהו האויב כדי שאני אצא עליו למלחמה. זה לא בדיוק דבר שהוא כל כך גלוי ושקוף, שזה איזה בד גאי שמיד רואים את שהוא רע. איך אמר הרבי מקוצק, לפעמים היצר הרע מתחפש לארון הקודש. אז זה לא כל כך ידוע בדיוק מי זה היצר הרע, ולא תמיד ידוע גם כמה הוא מתוחכם, הוא מאוד מתוחכם. כתוב נחש בגימטרי המשיח. הגימטריות זה סוד אחוריים, שאם רוצים להגיד לנו משהו ורוצים להגיד לנו את הדבר ההפוך, מרמזים את זה באמצעות גימטריה. אסור לעשות גימטריות סתם, כי זה לא מרמז על הדבר ההפוך, זה סתם מסתדר כביכול עם האותיות והמספרים. אבל גימטריה זה עניין אחוריים. אז כל דבר שרצו לרמוז על דבר והיפוכו, רמזו את זה באמצעות גימטריות. וככה גם לימדו אותנו מה אחוריים של מה. מה הקליפה ומה הפרי. אז אמרו משיח, זה גימטריה נחש. אז לצורך העניין הזה צריך לדעת שהנחש הוא מתוחכם מאוד. ויש לו מקום שהוא יושב אצלנו, מיד אני אגדיר אותו. והוא האויב המרכזי שלנו. אבל צריך לדעת בדיוק מה האויב המרכזי שלנו. כדי לדעת מה האויב המרכזי, אז אתה צריך לדעת מה התפקיד שלך בעולם הזה. מה הייעוד שלך, מה אתה צריך לעשות, ואז אתה יודע מה האויב שלך. וזה תמיד ככה. צריך לדעת תמיד מי זה האויב. לא תמיד האויב הוא מוגדר. אבל מתי הוא יהיה מוגדר? הוא יהיה מוגדר בהתאם למטרה. למשל, ביקשו מאיתנו פעם אחת לכבוש איזה פיתה סורית, ככה זה נקרא, ואמרו לנו, יש שם צלפים שיושבים. אתם חייבים להשמיד אותם. עכשיו, אנחנו הבאנו כל מיני... אז אנחנו אספנו מודיעים והבאנו כל מיני כשלים טכניים שיש לנו בדרך לשם. ואמר, אז המגד אמר, אני מבין שזה הכשלים הטכניים, אבל מה לעשות? אתם חייבים ללכת להפיל, זאת עמדה שאני לא יכול להיכנס עם החיילים. היא מלאה בצלפים סורים, חייבים להפיל שם את כל העמדה עצמה. אז היה בוץ, היה מכשלים, היה שדה מוקשים, היה משהו שהם הכינו, כל מיני דברים כאלה, והעלינו את זה כמכשלים. אז אמר, בסדר, אז מה? תסתדרו עם זה. יש כאן מטרה, תורידו אותה. גם צריך לדעת שהאויב הרבה פעמים, אנחנו מגדירים אותו כמשהו גדול, ולמעשה בפועל זה יכול להיות אפילו רק משהו אחד קטן. למשל, אם צריך לעשות איזו תקיפה בקור באיראן, או תקיפה בקור בעיראק שאז הייתה, אז האויב שלך זה לא העם העיראקי. כי אתה הולך עכשיו להכריז מלחמה על כל העם העיראקי. אתה הולך למחנה מאוד מסוים, ואתה נכנס בשעה מאוד מסוימת. בכשלים הטכניים שלך זה תחנת מודיעין פה, תחנת צילום פה, תחנת שיגור פה, ובפנים יושב איזה חייל פחון. וזה האויב שלך. אז זה לא, כשאתה מגדיר את המלחמה, אז אתה צריך לדעת בדיוק את האויב, מה זה בדיוק האויב שלך, לא להגדיר דברים גדולים. שאף על פי שזה נכון, נראה לך שאתה תוקף בעומק האויב, ולמעשה כל האויב שלך זה כל העם עצמו, אבל זה לא. בפועל זה אחד, שומר אחד. ותמיד צריך לדעת את זה שזה ככה. להגדיר את האויב, לפעמים זה להגדיר את זה בפינפוינט. זה להגדיר משהו מאוד מאוד מדויק, מאוד מאוד פשוט, אתה הולך משמיד אותו גומר עניין. אז הרבה פעמים זה גם ברגש, זה נותן הרגשה כאילו זה משהו גדול, אבל בפועל זה משהו מאוד קטן ומאוד מקומי. אז כדי, לפני שאנחנו נגדיר את האויב, אנחנו צריכים להגדיר את המטרה שלנו. מה אנחנו באנו לפה לעשות בעולם? וכמה שזה לא נשמע גדול, אבל מה לעשות? זה המטרה, ושתדעו לכם שהמטרה מסתכמת למשהו מאוד פשוט. אז נכון שבאנו להוציא לאור שלמות פעולותיו, שמותיו וכינוייו, שהמטרה היא לא זה, כמו שאנשים מתרגמים את זה, שאני אהיה המוכה ואני אהיה הקורבן, והקדוש ברוך הוא יהיה רחום על חשבוני.
לא, אמרו לך, מאור רחום מפתח רחום. זאת אומרת, מי שמוציא לאור שלמות פעולותיו ושמותיו בכינויו זה אתה, וזה אומר שאתה צריך להיות הרחום, אתה צריך להיות החנון, אתה צריך לקיים את כל 13 מידות, אתה צריך להיות כזה. הייתי אומר אפילו אם מישהו ישמע את זה ויבין את זה, מתוך שערי אורה אפילו אנחנו צריכים להיות שמות הקודש. הכל אנחנו צריכים להיות, אנחנו צריכים להיות האלוקות בעצמה. אז זה אחד. עוד פן שיבהיר את זה, פה למטה, בעולם הקטן בפשוט שלנו, ואהבת לרחה כמוך בפשטות. אז לעשות את זה גם כן. זה בפשטות, שתכף אני אסביר איך אני עושה את זה. עכשיו, פה זה כבר משהו אחר. פה אתה אמרת לי, יש לי מצוות של בן אדם למקום, פה יש לי מצוות של בן אדם לחברו. במצוות של בן אדם למקום, אני מיד יכול לזהות את הכשלים ואת האויבים שלי. על פי רוב זה בדרך כלל הבנה, שאני לא מבין את הבורא. או שאני לא מבין את הלימוד. אז זה האויב שלי, שאני לא מבין. אבל האויב שלי עכשיו, שאומרים לי, תשמע, בסדר, המצוות של בן אדם למקום, הן אחרות, אחר כך. המצוות של בן אדם לחברו קודמות למצוות של בן אדם למקום, והן מכשירות אותו לכך. אז אתה חייב להגיע לקדוש ברוך הוא, אתה צריך להגיע דרך בני אדם. כאן האויבים הם אחרים לגמרי. פתאום אני מגלה עוד אויבים. הכעסים שלי, הקנאה שלי, השנאה שלי, העצבות שלי, התסכולים שלי, השפיטה שלי, הביקורת שלי. פתאום אתה מגלה עוד הרבה מאוד אויבים. אתה אומר, רגע, בני לבין הבורא, נו מילא. אני אשב ונלמד גמרא, מבין, לא מבין. אני אשב ונלמד עוד קצת. אני לא משתגע. אתה עכשיו אומר לי, בני אדם, זה כבר אויבים אחרים. ואחר כך אומרים לי גם מה עוד, איזה אינטראקציות תקיים עם אנשים. תקים עניין, תיכנס לבית כנסת מסוים, תתחתן עם אישה, תביא ילדים, תעשה את הכל בקדושה, תעשה כיבוד הורים. ולעשות כיבוד הורים זה לזהות עוד אויבים. להתחתן זה לזהות עוד אויבים. להביא ילדים זה לזהות עוד אויבים. כל פעם אתה מזהה עוד אויבים ועוד אויבים ועוד אויבים. שאיפה כל האויבים האלה? הכל אצלך בנפש. שום דבר לא בחוץ. אין אף אויב בחוץ. אין אף אויב בחוץ כי אין אף אויב בחוץ. אין אף אויב בחוץ, אתם צריכים לדעת שהכל הוא מעט השם. אין אדם, למה אסור לנו אפילו לגעת בחוץ? ותבינו כמה זה עבודה זרה. כי זה שבא ואומר לך משהו, הוא שלוח של השם. ואתה לא יכול לגעת בו. תכף אני אראה את זה, אני אראה את זה מהפרשה מאדמו"ר מצ'רנוביל, איך הוא אומר את זה יפה מאוד. האויב שלך הוא רק מבפנים. רק האופן שאתה מקבל את הדברים, והאופן שבו אתה מגיב לדברים. אבל בחוץ לנו אין לנו שום אויב. מה שאנשים אומרים לך זה מה שאתה צריך לשמוע. הנה בוא נראה את זה מהאדמו"ר מצ'רנוביל. הוא כותב על פרשת כי תצא, בספר מאור עיניים. בפרשה שלנו כתוב, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגך. זה אחד מתרי"ג מצוות, לעשות מעקה לגג. שזה מה זה מוזר? שזה אחד מתרי"ג מצוות. הרי מצווה זה שייך לאחד האיברים. זה מחשבת ייחוד גדולה מאוד. לעשות מעקה לגג עכשיו, זה כזה חשוב. לא, לא, אי אפשר להגיד את זה שזה הוראת בטיחות טריוויאלית. למה זה צריך להיות אחד מתרי"ג מצוות? שמה? לא, אבל צריך להגיד מה זה מעקה, מה זה לעשות מעקה. לא, לא להגיד סתם דברים, זה דברים עמוקים. בוא נגיד, בוא נראה. אני אקריא. כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגך. הנה איתה בגמרא במסכת גיטין. שלח לבן מרוק ובני אדם הקמים. אז הוא סרטט וכתב לאדום להשם והתחלל לו. היו אנשים שהעיקו למרוקווה. אז מה הוא עשה? הוא כתב, אדום להשם והתחלל לו. והוא יפין אותם חללים, הוא יפיל את האויבים שלך חללים. עכשיו לא ברור איך הוא עושה את זה, מכיוון שאנחנו לא אלימים, אנחנו לא עושים שום דבר באלימות. העניין הוא, כי מה שלפעמים מצערים בני האדם לאחד, הוא מחמת הדינים שיש עליו למעלה. תשימו לב למה שהוא אומר אחד לאחד, כמה הוא חכם. העניין הוא, מה שלפעמים מצערים בני האדם לאחד, הוא מחמת הדינים שיש עליו מלמעלה. הוא מתלבשים בבני אדם למטה לצייר אותו. הם לא יודעים מעצם כלום, רק הם מתלבשים. הדינים מתלבשים בבני אדם למטה לצייר אותו. כאמור על הפסוק, השם לי בעוזריי ואני אראה בשונאיי. פירוש, כי הוא לעזר מה שמתלבשים הדינים למטה בבני אדם. כי מזה יוכל לראות מה שלמעלה גם כן כך. רצה לומר, ואני אראה למעלה בשונאיי. אם השם לי בעוזריי, עוזריי זה אנשים ששונאים אותי ומבזים אותי. דוד המלך קרא להם עוזריי. הם עוזרים לי להתפתח. אוקיי? אז אומר, השם לי בעוזריי, ואני אראה בשונאי. אני אראה למעלה, מי הם כאילו אלה שהם לכאורה נראים השונאים שלי.
אז מה זה בסוני? פירוש על ידי סונאים שלמטה. אני אראה למעלה, בסוני פירוש על ידי סונאים למטה, אני אראה מה רוצים ממני למעלה. והתקנה לזה, להעלות את עצמו לבחינת עולם המחשבה ששם אין דינים. כמו שכתוב, לא יגורך רע. והיינו על ידי ששותק ומקבל את הבא עליו באהבה, יחיל ודומם ומעלה את מחשבתו, כמו שאמר, דום להשם. פירושו שיעלה את הדומיה, דהיינו המחשבה להשם, ואז יפלו חללים. פירוש הדינים ננופלים על ידי דבקות מחשבתו להשם יתברך. איך הוא ידבק את מחשבתו להשם יתברך בשעה שהוא חוטף ביזיונות? שיבין שזה קודם כל בא ממנו. באופן עקרוני, ברגע שאתה מבין שזה בא ממנו, באופן אוטומטי. מה זה הם נופלים חללים? הם לא מתים, ממשיכים להציק. אבל הם לא רלוונטיים. הפרסונה המציקה לא רלוונטית. אלא אתה מבין, זה מחשבה, זה רק ממנו. זה רק מתלבש, היו עליך דינים, או התפתחות, כתוב תחת התפוח או ארתיך. וכל מקום שבו כתוב תפוח זה לשון התפתחות. אז תחת התפוח או ארתיך, תחת זה כאילו במקום. תחת התפוח או ארתיך. וכתוב שהשדה שאנחנו עובדים בו נקרא חקל תפוחים. זה שדה של תפוחים, שדה של התפתחות. בתוך שדה של התפתחות, אתה צריך לדעת, יש לך רק אותך ואת הקדוש ברוך הוא, וכל השאר... זה רק אנשים, שזה רק מחשבות שלו. הקדוש ברוך הוא מתלבש באותם אנשים, והם כרגע באים ומוסרים לך את המסרים שאתה צריך לשמוע. ככל שאתה יותר עולה למעלה כדי לקלוט מה השם רוצה להעביר לך כמסר, הם באופן אוטומטי נהפכים להיות חללים. איך הם נופלים חללים? כמו שאמרנו, הפרסונה נופלת. אני לא רב עם הפרסונה. היא פתאום לא מעניינת אותי. לא צריך לספור אותם. אלא, לא, אני צריך לדעת, יש לי כאילו עסק איתו. ויש לזה הרבה מאוד אלמנטים, אבל כתוב שהאלמנט הראשון, המשכנה המשותף לכל האיסורים, הוא רק להביא את האדם לידי ענווה. יש היכל למעלה, ככה חז"ל אמרו, יש היכל למעלה, שאם אתה יוצא ממנו, כל המרין בישין פוגעים באדם. ממש כל המרין בישין. הצרות, פגעים, מלאכי חבלה, יורים עליך, טורנדו, צונמי, הכל יכול להיות מחוץ להיכל הזה. מה זה היכל הזה? היכל הענווה. יצאת מהענווה, אתה תחטוף. יש אנשים שהם לא יודעים שהם מחוץ לענווה. והם נמצאים מחוץ לענווה, ואז המרין בישין מתחילים להשתולל עליהם, ומכניסים אותם להיכל הענווה. אז בן אדם יכול להגיד, אבל קודם הכל היה בסדר. כאילו, למה פתאום באים עליי כל הדברים? מה עשיתי? הייתי אותו אדם כמו אתמול. והנקודה היא שכשרוצים להעלות את האדם מדרגה, אומרים לו, אני רוצה להעלות אותך מדרגה, אבל אני לא יכול להעלות אותך מדרגה ככה. אני חייב להכניס אותך להיכל הענווה. ואז מתחילים ליפול עליו. ולכאורה הוא לא עשה באמת כלום, הוא באמת לא עשה כלום, הוא היה כתמול שלשום. אבל אז מכניסים לו רק כדי להעלות אותו מדרגה. וככל שאיסורים יותר דחופים, בגלים, ויותר מבלבלים את האדם, ככה המדרגה שמייעדים לו יותר גדולה. וככל שהתקופה היא יותר ממושכת, והצער הוא יותר גדול, הוא מבלבל את האדם, תסכל אותו, שהוא לא מצליח להחזיק מחשבה אחת. ממש, יוצר לו הפרעות קשב וריכוז, ככה המדרגה שמחכה לו יותר גבוהה. עד כדי כך. כל בשלום. כל בשלום. מיליאני עזריאלי, אתה מתכוון. וכמו שהגג הוא עיקר הבית, וכמו שהגג הוא עיקר הבית, ככה המחשבה זה עיקר האדם ושוחחת עליו, כי על ידי המחשבה נשמר האדם ויודע להתיישב עם עצמו כנודע. לכן נקרא המחשבה בשם גג. והנה כשאדם בונה בית, מתעוררים הדינים. מה זאת אומרת כשאדם בונה בית מתעוררים? קודם כל ליטרלי, ממש, ובפרט בחוץ לארץ, כי הם מלאים כל חללי דעלמא כנודע. אבל גם כאשר אדם מתפתח, ברגע שאדם מתפתח, אז קוראים אליו הדינים. שוב, עוד פעם, בגלל זה צריך כל זמן ליפול לענווה. את כל מה שאתה עושה ליפול לענווה. והוא מצמצם את גבולן. לכן אמרה התורה, כי תבנה בית חדש, ועשית. ועשית מעקה. מה זה ועשית? כמו שכתוב בהתחלה, שאם ראית בשבי האישה יפה תואר, ועשתה את ציפורניה. מה זה ועשתה את ציפורניה? כל לשון עשייה בתורה זה לשון תיקון. שמבקשים לך לעשות אשר ברא אלוקים לעשות, זה לתקן. ממש תרשמו, לעשות שווה לתקן. אז הוא אומר, כי תבנה בית חדש, ועשית, הוא מלשון תיקון, ועשית מעקה, תתקן את המעקה. מה זה המעקה? מלשון מעיקים. אלה שמעיקים עליך, אתה צריך לתקן את אלה שמעיקים עליך. אז אתה עושה בית חדש, דיינו, אתה מקבל מדרגה חדשה. אתה מקבל מדרגה חדשה, סימן שבו הולך עכשיו דינים. הם מתלבשים באנשים. מה הם נקראים? מעקה. אז הוא אומר, ועשית מעקה, תתקן את המעיקים. אל תחשוב שזה מעיקים. איך אתה מתקן אותם? שים אותם מסביב לגג. תבין שהם כאילו שייכים לגג, הם שייכים למחשבה הגבוהה, אז הם שייכים לקדוש ברוך הוא. וכך אני מתקן את המעיקים. מה זה ועשית מעקה? הם לא מעיקים. אני לא קורא לו מעיק.
זה כאילו הקדוש ברוך הוא, אני אומר, זה אתה עשית. ברגע שאני רואה בן אדם שמצר אותי, ואני אומר לו, זה לא אתה, זה הוא, באופן אוטומטי זה נקרא שעשיתי מעקה. מה זה שעשיתי מעקה? תיקנתי את המעיק, שהוא לא קורא לו מעיק יותר. תיקנתי מעקה לגג. זה נקרא, ועשית מעשה, מעקה לגג. תיקנתי אותו, הכוונה חיברתי אותו. הצמדתי אותו. תיקנתי את המעקה לגג. והמעיקים לך תתקנם על ידי שתדבק את עצמך למעלה למקום המחשבה. דהיינו לגגך. ואז אם תדבק את מחשבתך בבורא ברוך הוא, כי אז כי ייפול לנופל, ודרשו רבותינו זכרונם לברכה, שראוי ליפול, כי הדינים ראויים ליפול משבעת ימי בראשית כנודע. רצה לומר שיפלו הדינים ממך ואביהן. אז הוא אומר כאן שלפעמים הדינים באים לאדם רק בשביל הניסיון הזה. הם לא דינים שעומדים בפני עצמם, לא באים באמת להעיק. דינים שהם באים רק כדי שאתה תבין שזה בא מעת השם, וברגע שאתה מודע לזה, זהו, אז הם עוזבים אותך. רק בשביל זה. וזה גם המדרגה החדשה שלך. למה? כי תבנה בית חדש, אז אתה בונה מדרגה חדשה. ועשית מעקה לגגך. לכאורה צריך לכתוב, ועשית מעקה לגג. למה אתה צריך לציין שזה לגגך? כל אות בתורה היא חשובה. למה הקף שם מוסיף אותה ועשית מעקה לגגך? ועשית מעקה לגג, הייתי חושב שזה לגג של מישהו אחר. אם אני עושה לי בית, אז אני אעשה מעקה לגג של מישהו אחר. ועשית מעקה לגגך. מה זה לגגך? אתה צריך עכשיו להגיע למדרגה רוחנית חדשה. שהגג אומר שזה גם אפילו לא, זה אפילו לא מוגבל. אבל מכיוון שאתה עשית את זה, ואתה התפתחת, אז באופן אוטומטי זה בא עם דינים, זה בא עם אויבים, זה בא עם דברים כאלה שימנעו ממך לעלות לגג. למה? מיד קמים מקטרגים. למה אתה מעלה אותו? למה אתה נותן לו? מה מגיע לו שאתה הולך לתת לו שאתה מדרגה? יש מדרגה שיכולה להיות גם עוד 3 חודשים. זה לא משנה, אבל מכינים אותו מעכשיו. אז מלמעלה אומרים, למה אותו? למה תסביר לי למה אותו? ואז הקדוש ברוך אומר, אני מייעד אותו, כי יש 3 נקודות. אז אומרים, לא, אז אבל עכשיו הוא לא ראוי. אז אתה אומר, תכינו אותו, בוא נכין אותו. בוא נשתמש בכל היקום, נכין אותו. אז מה התפקיד שלו למטה? אם הוא מתכוון לקבל מדרגה חדשה, כתוב שהאור המקיף במדרגה החדשה נוגעת בו. היא תעזור לו, היא תסייע לו. מלמעלה יש מישהו ששלח לו יד שהוא המשה שלו. הוא המשה והמשיע שלו, הוא ימשוך אותו. אבל מלמטה תופסים אותו. מה הוא צריך לעשות? קודם כל להסתכל רק למעלה. להישיר מבט לקדוש ברוך הוא להחזיק לו את היד חזק חזק. ומעכשיו, מהרגע הזה, לייחס את הכל לבורא. כל מה שקורה זה רק ממך. ברגע הזה זה מפיל ממנו את כל הדינים, באופן אוטומטי. ככה זה. אז זה עניין, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגך. אז הנה אנחנו רואים כאן, בפרשה הזאת יש את כל הפירושים, כל שאר הדברים של הוריות, ולקחת לך לאישה, וכל הדברים שהם כתובים בהמשך. כל הדברים האלה קשורים לתחילת הפרשה, כי תצא למלחמה על אויביך, ואני לא יודע בכלל מי האויב שלי. אבל איך אני עכשיו אגדיר את האויב שלי? אם אני יודע מה אני צריך לעשות בעולם הזה, אז אני יודע מה האויב שלי. אז קודם כל צריך לדעת מה אני צריך לעשות בעולם הזה, ואז אני יודע מי האויב שלי. אז אמרנו בראש ובראשונה, התפקיד הרוחני שלנו בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. בינינו לבין הקדוש ברוך הוא זה להידבק בו. להידבק בו זה להיות כמוהו. האדם כל יום יותר ויותר צריך להזניח את האישיות הקודמת שלו ולהידבק באישיות חדשה, לקבל אישיות אלוקית. כל יום. כל יום אנחנו צריכים לאמץ אישיות אלוקית. לראות מה הקדוש ברוך הוא נוהג ואנחנו צריכים לנהוג ככה. אין לנו אישיות מצד עצמנו. אישיות מצד עצמנו זה סתם בעמיות. במצוות שבין אדם לחברו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, אני רוצה שאתה תאהב את החבר שלך בדיוק כמו שאתה אוהב את עצמך. אתם יודעים כמה זה קשה? זה קשה. האמת היא שכל מה שמבקשים מאיתנו זה לאהוב. הכל מסתכם באהבה. המטרה היא אהבה. אז עכשיו תבינו כמה קשה, כמה זה קשה להגיע למקום הזה, כי עכשיו כל אויבים קמים. למה לאדם חילוני אין כביכול, הוא לא מרגיש שיש לו סתרי אחה והתנגדויות? הוא לא עושה את מה שצריך לעשות, הוא לא הולך לכיוון בכלל. אם היו אומרים לו עכשיו, תתעורר, אתה צריך לקיים ואהבת לרעך כמוך, אין לצעוק על אנשים ולבזות אותם ולשפוט אותם. באותו רגע הוא חוטף את הזפטות של החיים שלו. מאבד את הפרנסה, חוטף מכות מאשתו, מבזים אותו, לא יודע, באותו רגע שהוא מכריז מלחמה. אז הכרזת המלחמה גם מציפה, היא מציפה את האדם, היא מציפה לו את האויבים שלו. מהרגע שאתה מגדיר לו את היד, זה מציף לו את האויב שלו. אז האויב הוא יכול להיות סמוי, הוא רדום. אבל ברגע שאתה אומר לו מה אתה צריך לעשות, הוא מתעורר. ומה זה האויבים?
ושוב, זה כל הכוחות נפש שלנו שלא מאפשרות לנו להתקדם כמו שצריך. איך מתגברים על זה? אז קודם כל בוא נראה באמת מה התפקיד שלנו, מה אנחנו צריכים לעשות. חלק מהתפקיד שלנו נראה לנו לכאורה קשה לעשייה, אבל למעשה הוא הרבה יותר פשוט ממה שאנחנו חושבים, ואני אגדיר אותו עכשיו, ואנחנו יותר נמקד אותו, ולגבי הערב הזה ערב גדול וחשוב מאוד. רק מעצם העובדה שאנחנו מדברים על זה, זה ערב גדול וחשוב מאוד. רק מעצם העובדה שאנחנו מדברים על זה. איך, מה הדבר? אני אראה לכם את זה בשתי עולמות, בעולם של עולם התורה ובעולם העשייה. בעולם התורה, בדיוק אותו דבר, אני אעשה לכם מעתק הדבק, כלומר, מה זה צריך להיות כאילו בעולם של בין אדם למקום ובין עולם פה, איפה שאנחנו נמצאים. איך זה נעשה? אם אני בן תורה, ואני עכשיו לומד תורה, אני נמצא בעולם הבריאה. ברגע של בן אדם לומד תורה, הוא צריך לדעת, הוא נמצא בעולם, הוא עולה לעולם הבריאה, והוא מפעיל לדרגת הנשמה בו. אי אפשר ללמוד תורה בדרגת הנפש, כי היא לא כתובה בדרגת הנפש. היא כתובה ברוח הקודש. ומכיוון שהיא כתובה ברוח הקודש, לפחות יש שם שלוש מדרגות דומיננטיות, שזה הנשמה, רוח ונפש. וזה מתחיל, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כשמתחילים בראשית ברא, זה כבר נמצא בעולם הבריאה. זה לא שייך בכלל לעולם הזה. ואפילו שכתוב, והארץ הייתה טובה ובאו וכו' וכו', זה מדובר כאן רק על עולם הבריאה, זה רק עולם מחשבתי. אז עכשיו קורא את זה בן אדם בדרגת הנפש, מה הוא מבין מה הוא קורא? הוא קורא את זה בשתי עולמות שהם נמצאים מעליו, מאיפה הוא מבין? הוא לא מבין. יש, ואחר כך כתוב, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים, זה שייך לעולם היצירה. אחר כך כתוב, ויעש השם אלוקים לאדם ולאשתו תותנות אור וילבישם, זה עולם העשייה. אז הוא מדבר על עולמות שהוא אפילו לא נמצא בהם, הוא לא מבין בכלל מה קורה שם. גן עדן זה לא פה. קורה על אדם בגן עדן, לגן עדן זה בכלל כתוב, אדם הראשון לא היה לו מעיין ולמידי. לא היה לו כלום מהעולם הזה. אז אם לא היה כלום מהעולם הזה, אז בן אדם קורא על גן עדן ואין לו מושג מה קורה. הוא לא נמצא שם. הוא לא יודע מה זה, אין לו מושג. אז התורה כתובה בכל העולמות. כדי לחלוש, אז אתה צריך את העולם הכי גבוה. העולם הכי גבוה של ללמוד תורה זה עולם הבריאה. אתה צריך להיות בדרגת נשמה בשביל זה. אני רק רוצה לעשות את ההקבלה, בסדר? אנחנו נעשה את ההקבלה בין שתי העולמות, ואז זה יבהיר לנו המון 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 דברים. כי אני רוצה לדבר על ערב נושא חשוב מאוד. עזרת השם שהשם ייתן סייעתא דשמיא. לדבר הזה, וזה כמעט גמר התיקון. אז ככה, האותיות. הדף הלבן של הספר זה כאילו הקדוש ברוך הוא, בכבודו בעצמו. הקלף, אפילו קלף שבספר תורה, זה הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. כל אות ואות זה צמצום. הקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו. צמצם את עצמו. כן? כאילו האין סוף, הדף הלבן של הספר הופך להיות אור, אות. א', ב', ג', ד', whatever. ולמד ב', נתיבות חוכמה, חקק השם צבקות, ובאי אלוקים, וכו' וכו'. ככה כותב הספר הצהרה, 32 נתיבות חוכמה. למד ב', נתיבות חוכמה. 22 אותיות ו10 ספירות. אוקיי. עכשיו, ה-22 אותיות האלה הם נתיבות חוכמה אל הקדוש ברוך הוא. כל נתיב כזה זה נתיב חוכמה. אני יכול להיכנס דרך אות להגיע עד לאינסוף. עכשיו, ידוע שישראל זה ראשי תיבות, יש 60 ריבו אותיות לתורה. זה אומר שעל הקלף יש 60 ריבו אותיות מפוזרות, שתכלס דרך כל אות הייתי יכול להגיע לאינסוף. אבל הקדוש ברוך הוא מבקש מהאותיות האלה כמה יהודים. לכל אות יש כמה יהודים. הייעוד הראשון של כל אות הוא להסתיר את הקדוש ברוך הוא. הייעוד השני של האות היא לגלות את הקדוש ברוך הוא. איך הוא מסתיר? מעצם עובדה שהוא שחור והוא קטן והוא רק מצומצם, וזה לא אינסוף, זה תבנית. ואיך הוא מגלה? אם אני אבין את המשמעות של אות, היא תגלה לי את הקדוש ברוך הוא. אז זה כאילו יש לו אותם בבת אחת. זה הסוד של לבית המקדש, היו חלונות שקופים אטומים. מה זה שקופים אטומים? שהם היו, אם היינו מסתכלים על זה מבחוץ, מי שמסתכל על זה מתוך בית המקדש היה רואה חרך, וכחלון היה רואה חרך. וכלפי חוץ, החרך היה נפתח ככה, שהאור מבית המקדש מאיר לכל העולם, אבל הוא כשלעצמו מהעולם לא מקבל כלום. בית המקדש יחסית מבפנים היה אפל, והיה מואר רק מהאבוקות שהיו לו מבפנים. אז אותו, זה הסוד של האותיות. האותיות עצמם למעשה מצמצמות את הקדוש ברוך הוא, כי זה לא אינסוף. מצד שני, אם אני אלמד את המשמעות של כל אות ואות, אני יכול להגיע עד לאינסוף. אז זה היהוד השני, שתי יהודים. היהוד הראשון לצמצם את הבורא, היהוד השני זה לגלות אותו. בעצם עובדה שאני מבין את המשמעות שלו. יהוד שלישי, להרכיב מילה. ואם אנחנו לא נקיים את כל היהודים האלה, זה לא יתקיים. הגאולה לא תבוא. אי אפשר רק מאות אחד להגיע לאינסוף.
הייעוד השלישי של האותיות להרכיב מילה. הייעוד הרביעי של כמה מילים להרכיב פסוק. הייעוד החמישי של כמה פסוקים להרכיב פרק. הייעוד השישי כמה פרקים מרכיבים פרשה. הייעוד השביעי כמה פרשות מרכיבות את כל הספר תורה. אז כל הסיפורים האלה חייבים, האותיות חייבות, הן חייבות, זה לייעוד שלהם לא יתקיים אלא אם כן הם יעשו את הדבר הזה. עכשיו, איך הם יעשו את זה? תכף אני אתן את המקבילה אלינו. כן, אל תיבהלו מזה שאתם לומדים את זה על אותיות. המקבילה היא לבני אדם. כדי שהוא יעשה את זה, איך כתובות האותיות בספר תורה? א', כל אות צריכה להיות מושלמת. אסור שהיא תהיה פגומה, מרוחה, או שאחת הרגליים שלה חסרות, חתוכה, אני לא מקולפת. אחרת זה, כל ספר תורה פסול, תקלטו. רק על אות אחת, כל ספר תורה פסול. ספר של 136 אלף שקל, זה המינימום היום להתחיל איתו ספר תורה מהודר, 130 אלף שקל, אחת האותיות התקלפה פסול. כל הספר 136 אלף שקל אלה. אסור שתהיה דבוקה, לא בזאת שלפניה ולא בזאת שאחריה. מה זה אומר? כל אות צריכה להיות בת חורין. איך היא בת חורין? היא משוחררת, היא לא משועבדת לאף אחד. היא לא תלויה ועומדת על אף אחד. על מה היא תלויה ועומדת כל אות? על הספר, על הקלף. ומה זה הקלף? הקדוש ברוך הוא. רק הקדוש ברוך הוא חושב אותה. הקדוש ברוך הוא חושב כל אות ואות בפני עצמה. וכל האותיות הן מציאויות מקבילות זה לזה. שהקדוש ברוך הוא חושב את כל האותיות בבת אחת. כל אות עומד בפני עצמה. אז הרווח הוא חשוב מאוד, שיהיה רווח בין אות לאות. אסור שהאותיות יהיו דבוקות עוד פעם, כי אחרת זה טעות בספר תורה. וזה העצמאות שלה וזה החירות שלה. איך משיגים את החירות? אנחנו משיגים את החירות. אומרים לך, תחשוב על כל פן בחיים שלך. אפילו, לאו דווקא הפן החומרי, גם הפן הרגשי. תהיה משוחרר מההורים שלך. תהיה משוחרר מהשכנים שלך, מהחברים שלך, מהמשפחה שלך, מכולם. לא יכול להיות שלמישהו יהיה איזה חבל רגשי כרוכר לך, שכשהוא מסובב אותו אתה זז. אין, אתה צריך להיות בן חורין. תעמוד בפני עצמך. כדי שאתה תוכל לקיים אינטראקציות חברתיות נכונות, אתה חייב להיות בן חורין. לא מזניח, חס ושלום. לא כזה שהוא זורק את הדברים ואומר, אוקיי, אני לא צריך אף אחד. חס ושלום, רק בן חורין. בן חורין זה לא קבול לאף אחד, לא רגשית ולא שום דבר, ולא חומרית. אז ככה כל אות ואות, ככה היא מקיימת את הייעוד שלה. מה האותיות עוד צריכות לעשות? הן צריכות להכיל אחת את השנייה. ישנם אותיות שכשהן נמצאות אחת ליד השנייה, הן לא ניתנות לביטוי. למשל, אני לא יכול לרשום א', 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 שלוש פעמים. אחת מהן לא תהיה באה לידי ביטוי. אני חייב לרשום אותן בצורה כזאת, כדי שיווצרו תנועות באותיות, כדי שלכל אות יהיה ביטוי. למשל, בשפות אחרות אין. אתה חופשי מדלג על אותיות. אז אצלנו לא מדלגים על אותיות, אלא אם כן האות היא שייכת לעולם הבא. כמו לאלוקנו. כשאנחנו אומרים לאלוקנו, אתה לא אומר לאלוקנו, אז האלף שם מובלעת, אבל היא מובלעת מתוך מחשבה. אבל אם אתה רוצה להרכיב אותיות, אתה לא רשאי להרכיב את כל האותיות. אתה לא יכול הרי לבטא אותם, אם אתה תשים אותם אחת ליד השנייה. הסוד של הרכבת האותיות, זה שיהיה ביטוי לכל אות ואות. אני עוד פעם, זה הכל אני נותן זה באנלוגיה לבני אדם. אני מיד אגיד את זה לבני אדם. דבר נוסף, אין אות רעה ואות טובה. כל האותיות בסדר גמור. לא לשפוט את האותיות. האות שין לא יכולה להגיד, אני נראית כמו אש, רש נראית לי מקופפת לגמרי. אין כזה דבר. לא שופטים אף אות. כל האותיות נחוצות, כל האותיות טובות. כל האותיות יש להם משמעות, כל האותיות עושות משהו. לא שופטים את כל האותיות. אין, כל האותיות בסדר. דבר נוסף, אין אות אחת יותר חשובה משאות אחרת. כל האותיות בסדר גמור. כל אות מגלה משהו. אם אות אחת תהיה חסרה, אני אומר, אפילו האות שאנחנו חושבים שהיא הכי גרועה, משהו שאתה לא מתחבר אליה, יש כאלה שאומרים להם, מתחבר לאות שין, אני לא מתחבר לאות רש. אז אין כזה דבר. החיה הזאת לא מתקיימת. כל האותיות חשובות, כל האותיות מגלות את הקדוש ברוך הוא. אם תהיה חסרה אחת אות בתורה, או נפגמת, הלך כל הספר תורה. אז משמע, כל אות מחזיקה את כל הספר תורה. הכל עומד על אות אחת. כל אות יכולה להגיד, הספר תורה מתקיים עליי. אם אני מחק, כל הספר תורה יהיה פסול. בגלל זה אדם צריך לומר, בשבילי נברא העולם. תקלטו. זה הכל באנלוגיה לאנשים. עכשיו הן צריכות לקיים אינטראקציה הגיונית. אתה צריך להרכיב מילים הגיוניות. שהם ירכיבו את המילה, והם ירכיבו את הפסוק, והם ירכיבו את הסיפור. הם חייבים להיות הגיוניות. אוקיי. עכשיו נרד למטה לעולם שלנו, לעולם העשייה. בעולם העשייה ישראל זה גם כן יש שם ריבו אותיות לתורה.
וזה עם ישראל. עכשיו, אנחנו מתקיימים כאינדיבידום, כל אחד ואחד מאיתנו אינדיבידום, אדם שעומד בפני עצמו. אנחנו מרגישים שאנחנו אי של תודעה, כמו אות. גם אות מרגישה שהיא אי של תודעה. כל אות אומרת, לא צריך את כל האותיות. אני מספיק. איך למדנו את זה במדרש אותיות הרב עם נונה סבא? באותף, לפני הקדוש ברוך הוא אמר, תברא בי את העולם. יעני, אני חשובה, תברא בי. זה מדהים שהאותיות היו אגואיסטיות. לא שמענו על אות שאומרת, אולי תבנה את זה עם אות אחרת. אני מכירה את שאר האותיות, הן חברות שלי. אחת החברות שלי, מה זה טובה? חבל לכם על הזמן, קוראים לה בית, והיא ברכה גדולה מאוד. לא, כל אות, אני, תברא איתי את העולם, אני הכי חשובה. באותף, אומר, תברא, אני באות במילה שלך, אמת. אומר לה, כן, את נמצאת גם במוות. באשים, תברא בילי, אני בשדה, אומר לה, גם בשקר. רק בגלל שהם פנו ככה. רק בגלל שהם היו אגואיסטיות. זו הייתה הבעיה שם. אתם יודעים כמה המדרש של רב אמנון הסבא הוא עמוק? אתם יודעים כמה דברים אפשר להוציא מהמדרש הזה? אז מה זה אות אגואיסטית? זה אנחנו. כל אדם אומר, תברא איתי את העולם. שהעולם יהיה מושתת עליי, אני הכי חשוב. ותשבט אותי, יהיה לך, חבל לך על הזמן, איזה עולם יהיה לך. ככה זה, השם יעזור. אז נכון שאנחנו איש של תודעה, אבל יש כמה יהודים לכל אות. זה שאתה אות, יפה, אשריך זה זכות גדולה מאוד. אבל עכשיו יש לזה, אמרנו, עוד יהודים. היהודים הנוספים זה להתחבר לאותיות אחרות, כי אתה לא לבד. והקיום שלך, ותכף אני אגיד איך מתחברים לאותיות אחרות כדי להרכיב מילה. ואחר כך כמה מילים מתחברים כדי להרכיב פסוק, ואחר כך כמה פסוקים התחברו כדי להרכיב פרק, ואחר כך כמה פרקים התחברו להרכיב את כל הסיפור. אבל בסופו של דבר, כל הספר התורה הזה יהיה חייב להיות מורכב מכולנו בלי יוצא מן הכלל. מה קורה עכשיו? אני אגיד לכם מה קורה עכשיו. הקדוש ברוך הוא ברא את התורה, כתב אותה, פרפקט. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, עד לעיני כל ישראל, מסודר. מזה עשה האדם הראשון. אם היה לנו עיניים רוחניות, היינו רואים את האדם הראשון כמו ספר תורה. לכן הוא רע מסוף עולם וצופו, הכל היה בסדר. זו דרגת חוכמה. אחר כך זה השתבש. חטא השתבש. האותיות הוחלפו, המילים זזו, הפסוקים, עשה בלגן נוראי בספר תורה. היום בעולם הרוחני, שהצדיקים עולים למעלה כדי לראות את הספר תורה, הגאולה, תכף אני אגיד לכם איך היא תראה להם. אבל עכשיו מה הם רואים? בלגן. הפרשיות לא במקום שלהם, אין סיבה או מסובב, האותיות הפוכות. בלגן נוראי. שמע הקדוש ברוך הוא עושה עם המציאות, כמו קוביה הונגרית. סובב, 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 סובב. כל פעם הפרשיות מתחלפות, המילים הולכות ימינה, שמאלה, עולות למעלה, למטה, מסתובבות על הצירן. יש בלגן למעלה בתורה שלמעלה. מתי זה יחזור על עצמו? במצב האחרון, במצב הגימל, זה יחזור עוד פעם להיות כתוב בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ עד לעיני כל ישראל. זה כן יסתדר. אז איך זה יסתדר? אם אנחנו נסתדר. מה הקדוש ברוך הוא מבקש? שנסתדר. זה כל מה שהוא רוצה. שאנחנו נסתדר. אם בני אדם יסתדרו למטה, התורה למעלה תיכתב מאליה. והוא רק מבקש מאיתנו להסתדר. הוא אפילו לא אומר לנו שכל אחד ידע מאיזה אות הוא כתוב, ושיסתדר וישב ליד החבר שלו. אפילו את זה הוא לא רוצה. הוא אומר, זה לא עליך מצווה לגמור. אני רק מבקש שאתם תסתדרו. ותכף אני אגיד איך אנחנו מסתדר. תקלטו. אז ככה זה ייגמר. אז ברגע שאנחנו נראה, הצדיקים יראו שהתורה למעלה כתובה יפה, מבראשית עד לעיני כל ישראל, אז הם ידעו הגאולה הבאה. אתם יודעים, זה מאוד קרוב. רק הכל הפוך. עכשיו התורה נמצאת בדיוק הפוך. כל מה שאפשר היה לקלקל, קלקלנו. זה בדיוק נמצא ב-180 מעלות. עכשיו מה צריך לעשות? רק לסובב הכל. כי אם זה בפאזה אחרת, זה מאוד קשה. אבל אם זה לגמרי הפוך, רק צריך להפוך. רק צריך להפוך. רק נהפוך, הכל יהיה בסדר. הכל יהיה מסודר על הרגע. איך הופכים? אז בוא נראה. בוא נלמד מהאותיות. אחד, כל אחד ואחד מאיתנו צריך להיות בן חורין. מה שאני אומר עכשיו, זה לא מתאים לכל החברה. זה משהו שאנחנו נצטרך לעשות אותו בעצמנו. ואנחנו נצטרך לעשות את זה קודם כל מחברה קטנה, ונזמין את האנשים שהם מבינים עניין. אלה שלא מבינים עניין, לא יצטרפו לדבר הזה, הם לא יבינו את זה. זה מחשבה טובה. כן, בין השאר. צריך לבחור בן אדם בן אדם כדי שיהיה מוכן לעשות את הדבר הזה. מה הקריטריונים של החברה הזאת? אז בואו נרשום את זה. אחד, קודם כל, האדם צריך להכין את עצמו כדי להיכנס למין חברה כזאת. תחשוב שאתה עוד בתורה, שאתה הולך להיכנס עכשיו לתורה. קודם כל, תכין שאתה תהיה עד כמה שאפשר אדם שלם. תקבל את עצמך כאות. אל תמחק את עצמך, אל תהיה בעל ענווה פסולה. אל תקטע את עצמך ותגרע מעצמך. למה נגרע? ככה אמרו.
לא להיגרע. לא להיגרע זה אל תחסיר לעצמך יד או רגל וזה, תגיד, אני יכול לעשות הכל, אין בעיה, אני בא. עם עצמי אני בא, כמו שהשם ברא אותי אני בא. כבר אתה נחשב לאות שלמה. ב', אתה חייב לבוא עם רווח מימין ומשמאל שלך. בן חורין, תבוא בן חורין עד כמה שאפשר. אני לא אומר הבן חורין האולטימטיבי, אני כרגע מדבר בעיקרון. תרגיש חופשי שאתה מנותק מכל קשר רגשי וחומרי לדברים. אם אתה נצרך להיות שיתופי, תהיה שיתופי. אם אתה צריך לתת את האוטו, תן את האוטו. לא בשביל חס ושלום. אל תיקחו את זה לכיוונים הלא ראויים. אלא זה רק מבחינת השחרור המחשבתי. הדעת שלנו חושבת, אני אתן נניח את האוטו למישהו שהוא פרזיט ומתעלק לי על האוטו. זה לא פייר. הוא פרזיט, זה השם יסגור איתו את החשבון. אתה צריך להיות שיתופי בכל מקרה. מה זה קשור לזה שהחבר שלך פרזיט? שיהיה פרזיט. אם בא חבר מנצל אותך, אז הוא על הניצול שלו יחטוף מהשם. אתה צריך, כשלעצמך, צריך להיות משוחרר. ולא לעשות חשבונות לאנשים. אז שתיים, חירות. חירות רגשית וחומרית. הדבר השלישי, תהיה מוכן לקיים אינטראקציות. העולם לא עומד עליך. אתה אחד, זה שאתה כאות, זה רק אחד מהשבע יעודים שיש לך. לאות יש שבע יעודים, כמו שהקראתי לכם קודם, והבנים לא רשמו, רק הבנות רושמות כהרגלם בקודש. אז יש דיסקים. יש דיסקים וסן דיסק, כן. אבל זה חשוב, כי אחר כך תשאלו אותי עוד פעם, מה השבעה יהודים של האותיות? אז למה הבנים לא יכולים לרשום? יש מידת התקללות, בכל גבר יש גם קצת אישה. אז תוציאו קצת אישה וקצת עיפרון בדף ותרשמו, זה חשוב מאוד. אחר כך נעתיק מהם. עוד תשובות של גברים? שמי עזור. אז יש רק אחד חלקי שבע. אדם שעומד בפני עצמו מקיים רק אחד חלקי שבע מהקיום שלו. זה שאתה בא לעולם לבד זה בסדר גמור, אבל זה רק אחד חלקי שבע. השלב השני, השלישי, אמרנו זה שהוא צריך לעמוד בפני עצמו, שתיים שהוא בן חורין. שלוש, לקיים אינטראקציות כדי להיות מילה. אינטראקציה כדי להיות מילה, מינימום צריך שניים. כדי ליצור מילה צריך מינימום שניים. נכון שיש משהו מאוד מאוד מיוחד בתורה, שיש היי שעומדת בפני עצמה באחת הפרשות, והיא מילה שעומדת בפני עצמה. היא נקראת תיבה, בסדר, אבל זה משהו ממש חריג. זאת חריגה, וזה מדובר אנשים כמו רבי יונתן בן עוזיאל או בן עזאי, שאמרו אני מוכן לפרוש, אני לא רוצה. אבל כל זוג אותיות זה כבר ניסויים. זה כבר להיות מוכנים. שלוש, ארבע, זה כאילו יש שתי אותיות שורש לכל מילה, כמו שאני אמרתי לכם שיש שורש מילה, ושאר אותיות של הידה זה הבנים והבנות שלה. אז תהיה מוכן לזה, להקים משפחה. השלב הבא זה להקים קהילה. האותיות עצמם צריכות להיות, להרכיב אמרנו לא מילה אחת, מילה זה משפחה, להרכיב עכשיו קהילה, להיות כמו פסוק. למשל אנחנו פסוק, נווה קודשך זה פסוק. אחר כך לקיים פרק, להרחיב את הקהילה, עד שאתה מקיים את כל התורה, עד שאתה מגיע לכל עם ישראל. עכשיו איך עושים את זה? אנחנו כבני אדם צריכים להתנהג כמו אותיות. בראש ובראשונה, כמו שאנחנו אמרנו, לא להיות שלם. שתיים, להיות בן חורין. דבר שלישי, להיות מוכן להיות חלק מה. רובנו לא מוכנים להיות חלק מה. אם אנחנו מוכנים להיות כבר חלק מה, אנחנו רוצים להיות דומיננטים על הדבר הזה, לשלוט בו. וכמעט אין בן אדם שאני עבדתי איתו עד היום הזה, שלא ניסה לשלוט. עליי, על כל מה שיש. כל בן אדם שניסה להיות בחברה, ניסה לשלוט. חולה רעה הדבר הזה. שיתופיות. אנחנו לא כותבים כמו היפנים מלמעלה למטה, אנחנו כותבים את זה שכולם באותה מדרגה. שורה. שורה שב בכל אחד במדרגה שלו. וצריך כל אחד לשב במדרגה שלו ביחד, ולהיות שיתופי יחד עם כולם כדי שהמילה הזאת תהיה הגיונית. לא לשלוט. לכולם יש מקום. לכולם יש מקום. דבר נוסף שהוא חשוב מאוד, עניין, כדי שאתם תבינו מהו האויב, כי כתוב כי תצא למלחמה על אויביך, זה נשמע לא אויביך, זה לא הרבה אויבים, אלא זה אויביך, זה אויב אחד. אז האויב הזה צריך להגדיר אותו, כי אמרנו, כשמבקשים מאיתנו לעשות אינטראקציות חברתיות, יוצאים מאיתנו הרבה אויבים פנימיים. עכשיו, מה המכנה המשותף של כל האויבים הפנימיים? אחד. האמת היא, אחד. הכל מסתכם רק בבן אדם אחד. הוא הנחש. הוא יושב על מקום אחד אצלנו, והוא עושה לנו את כל הנזק. הוא מוציא את כל הרגשות השליליים. הכל בא ממנו. והתשובה היא, שפיטה. שמו אותו להיות שופט אצלנו. השופט שאצלנו זה הנחש. והוא מוציא את כל הרוע.
את הקנאה, את השנאה, את התחרות, את הפחדים, את הדאגות, את הכל השופט. זה שבן אדם חושב שהוא סובל בחיים האלה, זה בגלל שהוא שופט את זה. זה שפיטה להגיד את הדבר הזה. למה אתה סובל? מאיפה אתה יודע? מה, אולי מה שאתה עובר זה מדרגה רוחנית גדולה מאוד. אולי זה תיקון עצום. אולי הקדוש ברוך הוא מתייחד בך עכשיו, מתעבר בי השם למענכם. כשהאור נכנס לכלי, הוא קצת יוצר כאב. מאיפה אתה יודע? אולי אתה גדל עכשיו. אתה היית מברך את המצב שלך. מאיפה אתה יודע? אתה לא יודע. מה אתה עושה? שופט. אחד את השני אנחנו שופטים. בשקט. אנחנו קוראים אחד את השני. כל היצר הרע יש לו שם. שופט. כי הוא בדיוק מחליף את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נקרא המלך המשפט, וזה השופט. והוא יושב, ויש לו זכות קדימה, והוא מותנה להגיב. והוא מה זה חזק? זה כמו עצב חשוף, שאין ברירה אחרת, כאילו הוא לא נשלט. הוא לא נשלט, הוא ישר שופט. אז אפשר לדכא אותו, אפשר לתת לו את זכות הקדימה של הדיבור, ואחר כך להוריד לו את הראש. שידבר, אבל אחר כך אפשר להוריד לו את הראש. וזה האויב הכי גדול שלנו. השופט שבנו זה האויב הכי גדול. זה הורס לנו את החיים, תדעו לכם. אין מישהו שהורס לנו את החיים חוץ ממנו. אתם צריכים לדעת, זה אויב. אם אנחנו מגדירים את האויב הזה, זה אויב. זה אויב. זה האויב גם שיושב, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגך, הוא גם מחליט מי המעיקים. אז הוא יגיד לך, מעיקים עליי. אז יבוא אחר כך הצד של הקדושה, ויגיד לו, תשמע, בואו נעלה את המעקה הזה לגג, אתה תפסיק עם השטויות שלך, תפסיק לריב עם אנשים ולסנוע אותם, שים את המעקה לגג, כל המעיקים האלה זה דינים שבאים מהקדוש ברוך הוא, הם פשוט מתלבשים בבני אדם. וככה אתה מבטל את ראש הנחש. אבל הוא נחש, התפקיד שלו שופט. זה שופט, הוא נמצא עם הכובע המרובה הזה, עם המדלדל הזה, איך זה נקרא, הזלזל הזה שצונח, והגלימה השחורה הזאת, זה הוא, תדעו לכם, זה השופט. כמו השופטים של ימינו. זה ראש הנחש. לצערנו כרב. אבל אצלנו זה לא בחוץ, זה מבפנים. השופט הזה הורג אותנו. אין לו סטנדרט שלפיו הוא יודע מה הבריאה הזאת ומה היא עושה. אין לו סטנדרט. סתם שופט. איך לפי מנטליות? ספרדי, הוא אשכנזי, הוא חרדי, הוא חילוני, הוא מפאיניק, הוא שמאלני, הוא ימני, whatever. הוא שופט. על פי זה הוא שונא אנשים. תקלטו. שמאלני שונא את הימני, על איזה בסיס אתה שונא אותו? הימני שונא את השמאלני, על איזה בסיס אתה שונא אותו? הם בטוחים שהם אויבים למוות אחד של השני. לא אכפת להם מישהו מאמת. בדיוק. אז ככה יוצרים שנאת חינם על כלום, על שום דבר. אבל מי עושה את השנאת חינם? השופט הזה, כל עוד הוא יושב על כיסא המשפט, גמרנו, הוא גומר אותנו. כל החיים שלנו גמורים על הדבר הזה. הוא שופט גם נסיבות. אתה מובטל, הוא יכול להוריד אותך לעצבות ולשאול. איך אתה מובטל? ואתה לא יודע שהתקופה הזאת הכי יפה של החיים שלך. הקדוש ברוך הוא מעביר אותך שם את התקופה הכי חשובה. ומה השופט עושה? הוא מפיל אותך. ממש, אומר לך, תהיה עצוב. איך כולם יוצאים לעבודה? רק אתה פה בבית כמו אני לא יודע מה. הוא גומר אותך. תבינו, זה התפקיד שלו. התפקיד שלו זה לגרום לך להתאבד. את כל סוגי ההתאבדויות, הנפשית והפיזית. עד כדי כך. אז אם אנחנו רוצים להגיע לחברה, חברה צריכה להיות קודם כל, אמרתי, לאור כל הדברים האלה, חוץ מזה שהתפקיד והאחריות של האינדיבידום להגיע שהוא שלם, כאות, להגיד, אני מסוגל, תכף אני אגיד מה, ולהיות בן חורין, ולקיים אינטראקציות חברתיות, עכשיו בא התפקיד שלנו, כאותיות אחרות, כדי לדעת להדד עם אותיות אחרות. קודם כל, לא לשפוט. חייבים להרוג את השופט הזה. ממש, אנחנו חייבים להגדיר אותו, לזהות אותו ולהרוג אותו. יום יום צריך להרוג אותו. כל יום, אתם לא יודעים מה זה. זה המלך בכבודו ועצמו. זה ראש הנחש. זה הסבל שלנו. זה האינוחות שלנו. כל הרע ביקום נמצא בשופט הזה. והוא שופט. תדעו לכם, כך הוא נראה. הוא השופט. וכל דבר רע שקורה וכל דבר שאתה עושה, תדע לך, זה השופט שלך עושה את זה. כל בן אדם שאומר משהו רע ומוציא משהו רע מהפה שלו, זה השופט שלו אומר לו לעשות את הדבר הזה. כל כיתור שאתה מוציא, זה השופט אומר לך לעשות את הדבר הזה. אין שום דבר רע בעולם החיצוני. הכל טוב. תעזוב בני אדם. בוא תיקח עכשיו את הקדוש ברוך הוא. הרי אתה יודע עובדתית שהקדוש ברוך הוא טוב ומטיב, והמציאות שהוא מקיף אותך היא טובה. איך אתה מגדיר את זה כרע? איך אתה מרגיש רע? סימן שיש שופט. אז בוא נזהה אותו, ובוא תגיד לו, בוא תראה איך אתה מצליח להיות מסונכן עם העובדה החיצונית שהכל כאן טוב.
השופט לא נותן לך לראות את זה. הוא שופט את הקדוש ברוך הוא. והיהי בימי שפוט השופטים. והיהי זה לשון צער, שבו שפטו את השופטים. והשופטים שפטו על פי דעת תורה. אז יש שופט ששופט את אלה ששופטים על פי דעת תורה. והוא לא טוב לו, ולא נוח לו, ולא מתאים לו. יש לו מצבים שלא בא לו עליהם. והוא שופט. אז זה צריך לדעת. זה ראש הנחש. זה הורס לנו את החיים. אנחנו לא חיים על ידי אף אדם אחר. אנחנו חיים רק על ידי הקדוש ברוך הוא. צריך לא לפחד משינויים בחיים. כל דבר שאנחנו עושים, רק להסתכל על הקדוש ברוך הוא. הוא דואג, הוא זן, הוא מפרנס, הוא מעביר, הוא מביא, הוא עושה כל ממילא. אנחנו רק מסתכלים פה. אבל הטעות שלנו זה שאנחנו שופטים את זה. אל תשפוט את המצב הזה. דבר נוסף שאנחנו צריכים לעשות. בואו תראו תכף איך אנחנו מקימים את החברה הזאת, ובואו תראו גם כמה בקלות. אנחנו אף אות לא רוצה מאף אות שום דבר חוץ מאת האות כשלעצמה. אז אני אסביר את זה במילים שלנו. אם אנחנו נקים כנס כזה, בכנס הזה אני לא רוצה מאף אחד כסף, אני לא רוצה לתת לו שום תעודה, לא כרטיס מנוי, ואני לא רוצה שאפילו לא יהיה בלו תפקיד של להזיז את הכיסאות או משהו כזה. אני לא רוצה ממנו כלום, אני רוצה אותו. אנחנו לא רוצים מאנשים כלום, אנחנו רק רוצים את האנשים. אפשר להתכנס פה, אפשר להתכנס במקום אחר, מה שזה לא יהיה. אני לא רוצה שאנשים יחשבו, זה אני, לא אני, זה הקדוש ברוך הוא, זה כאילו הדעת תורה. התורה לא רוצה מאנשים שום דבר. אל תחשוב שאתה באת, אתה עושה לנו כאן טובה. אני רוצה אותך. בוא נשב, ובוא עכשיו נקיים את ההדדיות. בוא נקיים עכשיו הידוד. בוא נהדד עכשיו. ומה אני רוצה אותך? למה? הקדוש ברוך הוא יתייחד בך. אין בעולם, לא היה ולא יהיה. שני מוחות אותו דבר. אין שני מעגלים חשמליים במוח שהם אותו דבר בין שני אנשים. אין את זה. אין, זה לא קיים. משמע, הקדוש ברוך הוא יתייחד אל כל אחד ואחד מאיתנו. ואם אני אתן מאמר לכל אחד ואחד מאיתנו לפרש, זה מה שהוא יגיד, זה לא לא נכון. זה אולי לא יכול להיות הכי מדויק בעולם, אבל מה שאומר זה לא לא נכון, כי הקדוש ברוך הוא מתייחד ועובר דרכו ככה. בהבעת דעה פרטית, סתם, על ענייני חולים, אז אין מה בכלל לבקש את דעתו של האדם. אבל אם אני לוקח את האנשים האלה ואני אומר להם, חבריה, בואו נלמד תורה. נניח אני עושה מעין כנס כזה שאני אבקש מהאנשים האלה, בואו נשב 4-4, ניתן לכם מאמר כמו מאמר הכיווי, תשבו, אל תהיו דומיננטים, אל תשתלטו על השיחה, אל תנסו להשתלט על החבורה ואל תראו כמה אתם חכמים. שכל אחד ייקח את המאמר, אחד יקריא, יגיד את דעתו. השני יקריא קטע אחר, יגיד את דעתו. השלישי יגיד, יקריא, יגיד את דעתו. ולא באינטונציה בוסית, באינטונציה אישית, רגילה, כמו שהוא מדבר עם אנשים ברחוב. והרביעי יגיד ויביע את דעתו. התפקיד שלכם זה לעשות סופר פוזיציה מכל הארבע. לא להשפיל אף אחד ולא להרים אף אחד. ואז זה קיים עוד מפגש כזה, שבו אנחנו אומרים לאנשים, לא רוצים כלום, אל תיגעו לנו, אל תערכו לנו את השולחנות, אל תביאו קרואסונים, אל תביאו כלום, אני רק רוצה אותך. בוא נשב ביחד. ברגע שאנחנו נשב ביחד, ונקיים את האינטראקציה הזאת, אבל רק על בסיס של לימוד תורה, אי אפשר לקיים את זה על בסיס של גוגל מוגל, אני יודע מה. שום אינטראקציה חברתית שבה יהיה, לא יהיה בתורה, לא תצליח. אז למה אני מביא את האנשים? תקלטו, אני יודע שזה מוזר לכם בראש לקלוט את זה, זו שעת לילה מאוחרת, ולפי דעתי חצי מכם לא שומעים אותי עכשיו. אז אני מבקש לעשות tuned in, כי אני אומר משהו שפשוט אולי לא נמצא בארסנל המחשבתי. אני נותן לכם אירוע, כדאי שתכניסו אותו לארסנל המחשבתי. באירוע הזה אין כסף. אל תביא, לא רוצים לך כלום, רק רוצים אותך. רוצים אותך. תקלוט שרוצים אותך. אתה גם צריך לדעת שכל טים שאתה נחוץ שם. חשוב, אתה צריך להגיד לעצמך, חשוב שישמעו אותי. אני בעצמי לא יודע איך אני אגיד מה יהיה המאמר, איך אני אפרש את המאמר. אבל יש לי אחריות, הקדוש ברוך הוא יתייחד אליי. אני מביא את הדברים בצורה מאוד מסוימת. חשוב שאני אגיע. חשוב שאנשים ישמעו מה שיש לי להגיד. לא בגלל חס ושלום גאווה, אלא מעצם היותי אני. יש לך אחריות להישמע. זה לא זכות, זה חובה. ואנחנו כאנשים שיקבלו אחד את השני, כל מי שנכנס בדלת, גוש בשר יהודי, אהלן וסהלן. ממש, קודם כל אני אוהב אותך. בוא, מי עצם עובדה שאתה גוש בשר יהודי? בוא תשב איתנו. לא משנה איך הוא מגיע. מקועקע, לא מקועקע, מסומם, לא מסומם, עם קוקו עד הרצפה, בלי קוקו בכלל. קוקו. ככה. קודם כל בוא תקבל. אין שפיטה. בוא תשב איתנו.
לא להתייחס אליו בכלל, שים לידו את המאמר, למשל, כמו מאמר הכיווי, בוא תשב איתנו. אנחנו ארבע, מנסים לחשוב מה המאמר הזה אומר. השם ניצב בעדת אל. בעשרה, בפחות מעשרה, בשלושה, בשתיים, באחד, בכל מקום אשר אזכיר את שמי, ובאתי אליך וברכתיך. מזכירים את שם השם, אני אבוא ואני אברך אתכם. עכשיו אני רוצה להסביר משהו. יש דברים שאני יכול לבוא ולהגיד לכם, תדעו לכם, שפה יש את המוגבלות שלי. לא שלי אריק נווה, אלא של הרב. הרב יכול לבוא ולהגיד דברים ממה שהוא חווה. אני אתן לכם משהו דוגמה. לקום בשלוש לפנות בוקר ללמוד זוהר. בחיים הרי לא העזנו לעשות את הדבר הזה כסטודנטים. אף אחד לא קם בשלוש לפנות בוקר ללמוד מתמטיקה. נכון? כי הוא אומר לעצמו, מה נפקמינה לזה שאני קורא ספר קריאה, או שאני לומד בשלוש לפנות בוקר, או בשלוש אחר הצהריים. אין נפקמינה. עכשיו, לכו תסבירו לו מה קורה כשאתה לומד בשלוש לפנות בוקר זוהר אחרי שאתה טבלת במקווה. לכו תסבירו לו. אי אפשר להסביר את זה. עד שאתה לא עושה את זה, אתה לא מבין את זה. כי למה? האותיות הן ממשק אל הבורא. אז הבורא מעביר בדיוק מה שהוא. הוא רואה מלאכים, גם אתה תראה מלאכים. הוא רואה נשמות, גם אתה תראה נשמות. הוא רואה את האותיות בחומר, גם אתה תראה את האותיות בחומר. יש לו גילוי אליהו, גם לך יהיה גילוי אליהו. אבל זה קורה יחד עם הלימוד. וזה רק אם אתה נכנס לדבר הזה, צריך להיכנס לשדה ולמרחב הזה, רק כדי להתנסות בדבר הזה. אז אותו דבר, אנשים יגידו, אז רגע, אז מה הקטע של הכנס? מה הקטע של הכנס? מה זה סתם כאילו מעין איזה מפגש חברתי, נבוא נלמד, זה חברותה, זה לא בדיוק חברותה. בחברותות אחרות יש שם טעות. שאו שמישהו דומיננטי, או שזה חברותה ומישהו מלמד מישהו, פה זה כלום, פה כולם שווים. אף אחד לא משלם על זה כסף, אנחנו לא רוצים מאף אחד שום דבר. רק אותו. תבינו, אנחנו נצטרך להבהיר את זה עוד פעם ועוד פעם אחד לשני. אני כנראה אצטרך לחזור לנאום הזה עוד 400 אלף פעם, אין לי בעיה. זה ככה זה יהיה. ועד שאנשים פשוט ירגישו מה קורה במעמד הזה. עד שאנשים לא ירגישו, כי זה יקרה, זה רק להרגיש פשוט. זה כבר תלוי בו. אנחנו מצווים להגיע, הוא מצווה להשלים אלינו, לא עליך מלאכה לגמור, הוא יוריד את השכינה, הוא יראה את הפלא שיש ברגע הזה. זה רגעים קסומים, ואני לא אומר את זה בלשון פיוטית, חבריה, זה ממש ככה. אתם לא יודעים מה קורה בדבר הזה, זה חברה מתוקנת. חברה מתוקנת לא שופטת אף אחד, מקבלת את הדעה של כל אדם. יש כבוד הדדי, כי השני הוא לפחות כמוני. לפחות כמוני. איפה הבעיה שלנו? היא בשופט. השופט רואה לנגד עיניו תופעה. אין לו לדיין אלא מה שעיניו רואות. זה הזהרה מצד חז"ל, הם הזהירו. שזה באמת ככה. אז אמרתי, תיקחו אפילו חברים הכי טובים, אנשים שגדלו ביחד מגיל 5, ואחר כך הלכו ליסודי ולתיכון ביחד, והיו בצבא ביחד, ונסו להודו ביחד, ולא יודע מה עשו עוד ביחד, עד גיל 40. יום אחד אני אבוא לחבר, אחד החברים, אני אגיד לו, תגיד, החבר שלך יכול להיות צדיק גמור? יגיד לי, לא. אני מכיר את החבר שלי, אין מצב, הוא לא יהיה צדיק. על מה אתה מדבר? אני מכיר אותו מגיל 5. זה האויב הכי גדול שלך. אדם כזה זה האויב הכי גדול שלך. אתה חשבת שהוא החבר הכי טוב שלך. זה האויב הכי גדול שלך, כי בראש הוא מחזיק אותך כקטן. הוא מחזיק גם את עצמו כקטן. אבל גם הוא מחזיק אותך כקטן. והוא לא מאפשר לך להתקדם. לעומת זאת, אתה יכול לבוא לרב שעכשיו רק מכיר אותך. מה הרב עושה? הוא יודע, הוא רואה איך אתה בא. הוא לא רואה את זה, הוא לא מסתכל על זה. מה הוא רואה? שוב, הוא נכנס למרחב האינסופי שממנו הכל יוצא, ואומר, יש עוד מאישיות של הבן אדם הזה. נכון, אני רואה עכשיו בן אדם עם קוקו, חזר לי עכשיו די-ג'י מהונגריה, עם, לא יודע מה, לק שחור על האצבעות. בסדר. מי רואה את זה בכלל? מה אני רואה? אני רואה צדיק, אני רואה את גדול הדור. ואני לא רואה. הוא יכול לבוא עוד שיעור כזה, עוד שיעור כזה, עוד שיעור כזה, בשיעור הבא הוא כבר יבוא כמו בן אדם. כי אני לא רואה את זה. אני גם לא נותן לעצמי לראות את זה. אני מדבר עם אנשים כאלה רמחל. אני יכול ממש לקרוא איתם רמחל. וזו, מתייחס אליו כאילו זה חברותה שלי. ואני לא מתייחס לשואו שהוא מנסה לעשות לי. כולנו צריכים לעשות את הדבר הזה. להתעלם לגמרי בכלל מהתופעה ומהדברים שאנשים אמרו אחד לשני. להתעלם לגמרי. למה? הרבה פעמים סתם מילינו את חלל האוויר בשטויות. סתם, התיישבנו, קשקשנו, זרקנו כל מיני דעות, כל מיני דברים וזה. ואנשים נתפסו על זה. חברים שלנו נתפסו על זה, הם מרגישים כאילו הם קרובים אלינו, כי הם קיימו איתנו מערכת יחסים על הבסיס של השיחות המפגרות האלה. אבל מה באמת הנשמה? היא אינסופית. היא יכולה לעשות הכל, היא יכולה להיות כל דבר. אז אם אני רוצה מבן אדם משהו, אני אתפס על התופעות שלו, מה הוא היה בעבר ומה הוא אמר, פי זה מעניין בכלל. אני רוצה את הנשמה האינסופית שלו, ואני מדבר אליה.
אני מדבר רק אליה. אני כאילו לא מדבר עם בן אדם מה שהוא עכשיו, אני מדבר עם מה שהוא יהיה. כי העתיד משמש לו כהווה. ככה זה צריך להיות. אז צריך להעלים לגמרי את כל מה שנראה לך שאתה מכיר, כי אתה לא מכיר כלום. ואני אומר לכם, פה בקבוצה, שזה נחשב לקבוצה עם תודעה עצמית גבוהה, אף אחד לא מכיר פה אף אחד. אני חותם לכם ואני נשבע לכם שזה ככה. השם עדי, אף אחד פה לא מכיר אף אחד, גם לא הזוגות. לא הגבר מכיר את אשתו ולא אישה מכירה את בעלה. אף אחד פה לא מכיר אף אחד. ואתם קבוצה עם תודעה גבוהה מאוד. ואף אחד לא מכיר אף אחד. ומה הקטע? כל אחד חושב שהוא מכיר מישהו. מצטער שאני אומר את זה, אבל אני לא יכול להיות יותר חד מזה. אני מצטער לא להיות יותר בוטה. אני ניזהר מזה, אני מאוד עדין בלשוני. אבל גברים אפילו לא מכירים את הנשים שלהם, ואנשים לא מכירים את הגברים שלהם. ולא החברות ולא החברים. אף אחד לא מכיר אף אחד. משום השפיטה. הנחש מעבר אותנו, תבינו. השוחד יעבר עיניך, זה הנחש הזה, הוא מעבר עיניך חכמים. וכיוון שהוא מעבר עיניך חכמים, אנחנו לא רואים אחד את השני. אנחנו לא רואים את הדמות האמיתית. אף אחד לא רואה את הדמות האמיתית אחד של השני. והדמות האמיתית היא חלק אלוקא ממעל, מה שהתורה אמרה, לא מה שאנחנו רואים. מה התורה אמרה? היא אמרה שאתה חלק אלוקא ממעל, אז אתה חלק אלוקא ממעל. מה אתה רואה עכשיו? אחד שבא מגויה והוא מסומם והיה עם אלף גויות. אז שקר. זה שקר. גם בעיני התורה זה שקר. יש שם שני עדים שראו אותו שהם שומרי שבת? לא. אז אם היה צריך לעשות משפט כדי לשפוט אותו, היו לוקחים את זה כעדות קבילה ומכניסים אותו לכלא ומאנישים אותו? לא. אז על סמך מה אתה שופט? דיברנו על זה בשיעור הקודם. על פי שניים או שלושה עדים יקום דבר. ואף אחד מאיתנו לא ראה מישהו בכלכלתו. לעומת זאת כן ראינו בטובתו. פה אתם כן רואים אחד את השני, ויש כאן אנשים ברוך השם שומרי תורה. אז אם ראית בן אדם שומר, בא לכאן, שומע כזה שיעור של קבלה ומקבל אותו, ובא עוד פעם, ובא עוד פעם, ובא עוד פעם, וממילא דברים שאני אומר כאן מאוד מורכבים וגדולים, נו, רק על זה זה צריך להיות כבוד גדול. רק על הדבר הזה צריך להיות כבוד גדול, שכל אחד מכם צריך לחבל אחד את השני. אם אתם רואים עוד בן אדם שבא לכאן עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, והרי כל אחד מכם מחזיק מעצמו גדול מזה שהוא מבין את השיעורים האלה, אז למה אתה לא מחזיק את החבר שלך גדול מזה שהוא מחזיק את מבין את השיעורים האלה? אז תבינו איזה פלא, כמה אנחנו מפגרים. אפשר להביא את המשיח עכשיו, עכשיו, אם נפסיק לשפוט. ומה הקטע? באמצע יש לנו גם המון רגשות. הנחש מזרים לך אין ספור רגשות. הוא גומר אותך. הוא מזרים לך רגשות. צריך להתעלם. ממש לדלג. יש דרך עוקפת. לדלג מעל כל הרגשות, להגיע ישר לפואנטה. להגיד לו, אני לא רואה מה שאתה מראה לי. אני רואה את השכינה הקדושה. מה אתה מראה לי? פושטק? אני לא רואה אותו. אני עיוור לזה. אני מצטער. אני לא רואה את זה. מה אני רואה? אני רואה שכינה קדושה. זה מה שאני רואה. וכל אחד מאיתנו צריך לראות את השכינה הקדושה. כי זה מה שאנחנו. אם אמרו לנו שהשכינה מרכיבה 60 ריבו איש, ואנחנו חלק מה-60 ריבו, אז מה אנחנו? אז מה אנחנו? השכינה. אז עכשיו אתה רואה איזה מישהו שעשה איזה קלקול. אז מה אנחנו? השכינה. אתה בא, אתה רואה בן אדם, אתה אומר, ראיתי אותו מסומם. ראיתי בן אדם נכנס לפה עם הריחונה, ממש עם הריחונה, לפני 5 דקות. מה אנחנו? מה הוא? השכינה. השכינה עם הריחונה. כן? זה הקטע. תקלטו. אם היינו מקיימים כאלה אינטראקציות, שאתה בא לבן אדם, אתה אומר לו, אני לא רוצה ממך כלום. ממך אני לא רוצה, אני רוצה אותך. תבינו איזה הרגשה הזאת, גם להיות חלק מחברה כזאת. קודם כל, אני בן חורין ממנה. ממנה ואליה. אני לא חייב לה שום דבר. הרי מה כתות עושות? קודם כל כתות משעבדות. השעבוד הוא קודם כל רגשי. קודם כל, אתה חלק מאיתנו, אנחנו אוהבים אותך, ואם אתה לא תבוא לפה, אתה תהיה מסכן. לא, אתה חופשי, רוצה תהיה, לא רוצה ביי. לא רוצה ממך כלום. אל תיתן לי לא הוראות קבע, ולא כרטיס מנוי, ולא אני, לא נותן לך להיות אחראי על הזזת הכיסאות. אתה רוצה תבוא, אתה לא רוצה תבוא. לכן אנחנו לא יכולים לקרוא לכל בן אדם, זה רק ממש מי להשם אליי. ולקיים את האינטראקציות האלה לאט לאט, בלי לשפוט. הבן אדם יכול להגיד את הדבר הכי מטופש בעולם, אבל זה לא נכון. אם אתם תשמעו את עצם הדבר עצמו, תשמעו את עצם האמירה עצמה, לא את הדובר. אנחנו הרבה פעמים לא מקבלים מהדובר, כי אנחנו לא סובלים את הדובר. אבל הרבה פעמים הדובר אומר דברים נכונים. מה זה הרבה פעמים? רוב הפעמים. רק כדי שאני לא אתעי בלשוני. תשפטו את עצם הדבר עצמו.
אני אתן לכם דוגמה קלאסית, כן? ציטטתי הרבה פעמים מרבי נחמן, ונתתי לחבדניק לשמוע את זה, ולא אמרתי לו שזה מרבי נחמן. ושאלתי אותו מה הוא חושב על זה, אומר שזה פיגוז, זה היה לשון שלו. אז אמרתי, ואם אני אגיד לך מי כתב את זה, אז אחר הוא קלט, אומר לי, זה רבי נחמן? אז הוא אומר, הפלת אותי. אז לזה אנחנו צריכים להגיע? יעני, אנחנו שופטים עכשיו את רבי נחמן? אז מה אנחנו נגיד שזה אחד מאיתנו ירצה לכתוב עכשיו איזה מאמר, חידוש, משהו כזה? יעני, מראש לא קוראים את זה? קודם כל תקרא את עצם הדבר עצמו. אל תסתכל אפילו על הכותב, לא משנה לך אפילו מי הכותב עצמו. ותראה, מה שעצם הכותב עצמו, עצם הכתיבה עצמה, היא באמת אמיתית. היא אמיתית, היא קבילה. האם זה לא נכון? לפחות תגדיר את זה שזה לא נכון. גם אם אתה לא תגדיר את זה כמדויק ואמת לאמיתה, לפחות תגיד, וואלה, זה לא נכון. יש בזה משהו, זה לא נכון. זה כבר דבר גדול. אז כמו שאני יושב, אני לומד עם בן אדם, והוא לא חייב להיות האויב שלי. קודם אמרנו שאם הוא האויב שלי, אני מקשר אותו לקדוש ברוך הוא. לא, גם חברותה שלי, אני מקשר אותו לקדוש ברוך הוא. כשאני יושב, אני לומד עם הרב יהודה ואומר דברים, אני גם אומר שזה הקדוש ברוך הוא אומר. זה שהוא הצינור, זה הוא צינור. אבל כשאנשים אומרים לנו משהו, כל האנשים הם צינורות לקדוש ברוך הוא. אף אחד לא מדבר מעצמו. גם אני. לא גם אני הרי כנבא, כל אחד צריך להגיד גם אני. גם אני הוא רק צינור לקדוש ברוך הוא. אנחנו כולנו פה רמקולים. רק רמקולים. התעשייה של הסאונד זה התעשייה הכי גדולה בעולם. זה רק סאונד. זה הכל. זה ממש רק סאונד. משה רבנו במעמד שקרא לו, במעמד הסנאי שהקדוש ברוך הוא קרא לו משה משה. את מי הוא שמע? את מי? את אבא שלו. שמע את אמרם. לכאורה זה מעמד הסנאי, זה בינו לבינו. למה הוא לא שמע משהו אחר? הקדוש ברוך הוא לא רצה להבהיל אותו. לקדוש ברוך הוא הרי אין קול משל עצמו. אין קול, נכון? אין סוף שהוא מדבר, אין לו קול משל עצמו. אז הוא חייב היה להתבטא דרך איזשהו סוג של צינור. אז דרך איזה צינור הוא התבטא? דרך אמרם. כשקרא לו, כשהקדוש ברוך הוא קרא לשמואל, שמואל, שמואל, דרך מי הוא התבטא? אלי. זה נשמע לו כמו אלי. אתה אומר, יעני מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול היה להעיר אותו מצד עצמו? לא, הוא לא רצה. כי הוא רצה להשתמש בצינורות, הצינורות הכי קרובים אליו. אלי היה עבור שמואל כמו אבא שלו. אמרם היה עבור משה, אבא שלו. אז הוא לא רצה להגיד לו משהו שיבהיל אותו. מי קורא לו? רצה קול מוכר. אז הרבה פעמים יש התגלויות בחלומות, בא נפטר ומודיע כל מיני דברים. זה מייחסים את זה לאדם עצמו. זה הקדוש ברוך הוא אומר לך, תמשיך את המעשים שלך, הכל בסדר. וזה ככה עם כל דבר בעניין. זה יכול להיות גם אפילו הרב שלך, גם במעשה. הרב שלך אומר לך משהו, זה בא ממנו. אז לשמוע כל הדברים רק בהקשר של הקדוש ברוך הוא. כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגך. כל דבר שאתה רוצה, תעלה את זה למעלה. קודם כל תעלה את הכל למעלה. זה הכל מהשורש העליון. אם זה בא מלמעלה, אני יכול לשפוט את זה? אם משהו בא מלמעלה, אני יכול לשפוט את זה? מי אני שנשפוט את זה? תחת מה אני אשפוט את זה? אתם יודעים כמה מורכבים הדברים? כמה כל אדם מורכב ברגשות שלו, במחשבות שלו? תקלטו איזה עוול אנחנו עושים אחד לשני. רק בגלל שהושבנו על כיסא של השופט, הושבנו את הנחש. ואנחנו מושיבים אותו. מה הוא נותן לנו? מה הנחש נותן לנו? רגשות. הוא נותן לך המון רגשות. ורגשות זה כאילו דבר מחיה. זה כל מה שהוא עושה. הוא אחראי על הרגשות שלנו. אז זה השוחד יעבר עיני חכמים. מה השוחד שהוא נותן? נותן לך רגשות. איך אני אתן לך להרגיש כל מיני דברים. וברגשות אלו מעלבר אותך. אנחנו אישיות כלליות. כל בן אדם צריך להבין, הוא חלק מדבר גדול מאוד. כל אות לא יכולה להחזיק מעצמה אות. כל אות צריכה להבין, יש ספר תורה. העם הזה צריך להבין, אני חי בתוך ספר תורה. אני לא חי באות של עצמי. בחושך ובדיו של עצמי. אני לא חי. העולם לא יכול להתנהל על פי. אלא אני חי בתוך ספר תורה. אם אני חי בתוך ספר תורה, אני חייב שיהיה מקום לכל האותיות. וגם הקדוש ברוך הוא לא ייתן צומי לאחת האותיות יותר מאשר לך. כי אם אתה תהיה חסר, כל הספר תורה יהיה פסול. תקלטו. עכשיו, מה קורה? אתם יודעים שבכל רגע נתון הספר תורה נפסל? אז מה צריך לעשות? הקדוש ברוך הוא כל הזמן כותב אותנו מחדש. זה כל הרעיון של גלגולים.
האות נמחקת, השם מתקן אותה. האות נמחקת, השם מתקן אותה. האות נמחקת מאליה, השם מתקן אותה. עד שכל האותיות יחזרו לעצמם. תקלטו איזה עבודה יש לו כסופר סתם. כמה עבודה יש לו. ואנחנו מוחקים את עצמנו. לא כל שכן שאנחנו מוחקים אחרים. מתדבקים אליהם, עושים מתדבקויות לא נכונה. חברויות לא נכונות, התחברויות לא נכונות, זה יוצר התדבקויות. התדבקות זה פסלת הספר תורה. חברות נכונה היא כמו שאנחנו אמרנו. אם הבן אדם הוא שלם מפאת עצמו, והוא בן חורין, והוא מוכן לקבל אינטראקציות עם אותיות אחרות, על בסיס תורה, שזה יהיה לזה מילה שכתובה בתורה, על הכיפק. אפשר לקחת, הרבה פעמים הרב כועס על זה מאוד. הוא כעס שזה ממש הגיע לרמה שאיזה אחת רצתה לקרוא לבת שלה קלין. אז קלין. אז קוף למד יוד ונון. כך היא רצתה לקרוא לבת שלה. ממש, זה כבר ראיתי את הרב יוצא מגדרו. אומר, זהו, התחילו לקרוא עכשיו לשמות של כלי ניקוי. אז לכאורה היא אומרת לו, מה, אבל הרב, זה כתוב קוף למד יוד ונון. והיא התחילה להגיד לו, שזה נקי, ואני יודע מה, התחילה לשים להמציא לו שם כל מיני דברים כאלה. הוא אומר לה, אין לנו כזאת קומבינציה של אותיות, זה לא מופיע בתורה. קומבינציה של אותיות שמופיעה בתורה, השם עובר דרך זה. תמציא משהו שכתוב בתורה. אז זה הרעיון. עכשיו, משהו שכתוב בתורה, אתה אומר, נניח אני מתחבר עם עוד שני אנשים. מאיפה אני יודע שאנחנו מרכיבים מילה נכונה? אולי אני מרכיב מילה לא נכונה. אז הוא אומר, אם אתה מסתדר איתם לאור מה שאנחנו אמרנו, ויש ביניכם דעת תורה, אין היררכיה. מי יותר חשוב, מי פחות פחות, מי רוצה צומי, מי בולע, מי החור השחור בדבר הזה, מי החבר המעיק, מי... צריך להיות שווה, שווה בין שווים. אז זה נקי, זה בסדר, זה מסודר. אתם מביאים כתב בתורה. אתם גם מפרים אחד את השני. כשהאור עובר ככה, אתם מפרים אחד את השני. אז מה רצינו להגיד? המאמצים שלנו בתשע"ד יהיה להקים חברה כזאת. אני לא מתכוון לקרוא עכשיו למיליון אנשים לעולמי דואל, אבל בהחלט אנחנו מתכוונים לעשות מי להשם אליי. נשים לחוד, גברים לחוד. זה לא יהיה נשים וגברים ביחד, נשים לחוד, גברים לחוד. לנו הגברים, הניסיון הזה הוא הכי קשה. כל אחד היה פה מפקד בצבא, או סמל של משהו. אז לכל אחד יש איזו אינטונציה צבאית כזאת או אחרת. להוריד, לדבר ברכות תהומית. כן? ולעשות אינטראקציות של 4-4, רק על בסיס הדבר הזה. וכל בן אדם ידע שאם הוא שופט ואם הוא מתעצבן, סימן שהוא לא מקיים את האינטראקציה הזאת נכונה. צריך לבוא עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. ולאהוב ולקבל אחד את השני בדיוק כמו שהוא. אנחנו פה בנווה קודשך משתדלים שלכל אחד יהיה פלטפורמה לעשות משהו. מי שרוצה להגיד לי, הרב, אני רוצה לעשות החסד, לך תעשה. אני רוצה לכתוב בפייסבוק, תכתוב. אני רוצה להיות המשנה עוזר של הכותב בפייסבוק, תהיה. מה עוד? מה הבעיה? את מי אנחנו ממליא? מי יש פה מישהו שהוגבל? אף אחד פה לא מוגבל. ויגידו לי, מה וזה, אבל זה יכתב בשמך, יגידו עליך, שיגידו עליי, מה אכפת לכם? זה הכל יהיה עליי. אתם תכתבו מה שאתם רוצים, מה שאתם הבנתם מהשיעור, ושרבנים גדולים שרואים את האתר יאשימו אותי. תפילו את הכל עליי, מה אכפת לכם? אתם תכתבו. תעשו. פה זה צריך להיות ביטוי לכל אדם. פה כולם שווים. אין כאן מישהו מעל מישהו, ואני הכי פחות מכולכם. תדעו לכם, אתם תבינו את זה להמשך. אבל ככה אנחנו צריכים להיות שווים לגמרי. כולנו שווים בני שווים. אין כאן מישהו מעל מישהו. כולנו עם ישראל, כולנו השכינה הקדושה. וזו אחריות שלנו להוציא את האור הזה. בלי לבקש ולדרוש מאף אחד שום דבר. לא צריך לא בעלי תפקידים, ולא בעלי מומים, ולא בעלי כספים. לא צריך כלום. שום דבר, רק אחד את השני. לי כואב הלב שמישהו לא יכול לשלם 20 שקל, לא בא. מישהו עשו לו פרצוף, לא נתנו לו כיסא, לא בא. מישהו נתנו לו חצי קרי אסון, לא בא. אין כאן אהבה שתלויה בדבר. זה פה אהבה שלא תלויה בדבר. אנחנו באים כי אנחנו באים. אנחנו אנשים, יש לך פה מקום. אין ספק, אנשים באים מהרחוב, כל אחד עם הרגשי שלו. בסדר. אז אלה שכבר התגברו על הרגשי, שיקבלו את האנשים שבאים עכשיו. תסתכלו כל הזמן, מי נכנס בדלת. תקבלו אותו. אנחנו לא עושים קבלת פנים של איך נקראת הקאט הזאת ההודית, הרי קרישנה. לא עושים לו טקס של להשאיר לו את איזה קוקו קטן מאחורה וזה. אבל לקבל אותו. ירצה יהיה, לא ירצה, שילך הביתה. אין בעיה. אבל לתת לו לפחות תחושה שיש לו כיסא פה.
זה א' ב'. ושתדעו לכם, זה כבר החברה המתוקנת שדיבר עליה הרב אשלג במאמר מתן תורה. 60 ריבו עומדים אכן למלא כל צורכי חברו, לא גשמי, ולא, זה לא עניין גשמי בכלל, לא דיבר על קטע שגשמי, קטע גשמי הוא כלום. למלא את הצרכים אחד של השני, מה הצורך שלי? אני צריך ממישהו משהו? אני לא רוצה כלום. אבל במה אני חסר? אני חסר בקדוש ברוך הוא. אני יודע מה אני יודע, אני לא יודע מה אתה יודע. וברור שאתה יודע משהו שאני לא יודע. אז הקדוש ברוך הוא הצפין בכל אחד ואחד מאיתנו פיסת אלוקות. שאני לא יודע אותה. אנשים שולחים לחידושים, אני אומר, השתבח שמו, איך הם עלו על זה בכלל? ואני רושם כל דבר, ואני אומר, איזה יופי זה. שולחים לי בפייסבוק, או שולחים לי בתיבות דואר, דברים מדהימים, מדהימים. שאתה אומר, אם אני הייתי עושה את התהליך הזה, אולי הייתי מגיע לזה, אבל אני לא עשיתי את זה. הוא כן עשה את זה. וזה יפה מאוד שהוא עשה את זה. מנע ממני תרחה והגיעה. ואני קולט איך התלמידים שלי הכי הרבה משלימים אותי. אני פלוס התלמידים שלי זה שלם. אז מישהו אחר זה לא סותר לך. מישהו אחר זה משלים אותך. אם אתה בא ככה, ותהיה נינוח. תהיה נינוח, אתה לא מפסיד כאן כלום. תהיה נינוח. צריך להיות נינוח לגמרי. באמת, אנחנו צריכים להיות נינוחים, תדעו לכם. למה אני אומר את כל זה? ויחן שם ישראל כנגד ההר, איש אחד בלב אחד. זה, אבן עזרא אמר, זה יבוא רק לידי לימות המשיח. בהרצאות האחרונות אני שומע יותר מדי את הרב אומר, היקום כמעט הגיע לתכלית שלו, היקום כמעט הגיע לתכלית שלו, אנשים, זה ממש אומר את זה, הבריאה כמעט הגיע לתכלית שלה. הרבה פעמים שאתם שומעים את הרב חוזר על משפט, זהו, זה שתדעו לכם שמהשמיים כבר אומרים את זה. אני כאילו כבר לוחצים אותו להגיד את הדבר הזה. ביום ראשון האחרון שהוא העביר אותו בירושלים, הוא אמר, בשמחה גדולה מאוד, הגאולה כבר כאן, אפשר כבר להרגיש אותה. אבל מה? אתם יודעים, גאולה זה אור גדול. מי שלא יהיה מוכן, לא ירגיש אותה. כתוב שהטלף והתרנגול מחכים לאור. אז התרנגול אומר לטלף, האורה שלי היא. אתה למה אתה מחכה? אתה כשיש אור, אתה נכנס למערה. אני מחכה לאור, זה האור שלי, אני בדיוק אז קם. אז ככה, הרשע והצדיק מחכים לאור. הרשע מחכה לאור שיבוא יסגור לו את המשכנתא. הצדיק מחכה לעולם הבא. והרשעים בסוף יישרפו, הם לא יצליחו להחזיק מעמד. זה הערה שהם לא הבינו אותה. כאילו, סדר חברתי חדש בבוקר אחד. אנחנו נקום לסדר חברתי חדש, שמרוב שהתבנית הזאת לא נמצאת אצל אנשים, הם פשוט יקמלו, הם ימותו. למה? הם כל כך יהיו בתבנית של אגואיזם, שפתאום, מה זה תבנית פילנטרופית של מה? איך אני חי? אתה אומר לו, זה בסדר, איך שאתה לא תחי, זה בסדר. כאילו, איפה שאתה לא תהיה? אבל איך אני אחיה? איפה שאתה לא תהיה? צא למדבר, תדאג, השם יזמן לך שם העורבים שיתנו לך בשר. זה ימית אותו, המחשבה הזאת. זה יגמור אותו. כי הוא בחוסר אמונה, והחוסר אמונה תגמור אותו. הרי מה הרעיון שם, עוד פעם שאני חוזר על זה, בלב אחד כאיש אחד או כאיש אחד בלב אחד, מה הרעיון? בלב אחד כאיש אחד, פרעו ומצרים רדפו אחרי עם ישראל, כי כל אחד רצה את השלל שלו. ארדוף, השיג, החלק שלל. תמלאמו נפשי. הוא רצה למלות את הנפש שלו. אדם הוא הנפש. אז זה הרעיון שלו. וזה כמו חבורה של זאבים. יפילו את השור, כל אחד ייקח את הטרף שלו, ילך הביתה. לא, אף אחד לא סבל אף אחד. ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד. מה קלט העם באותו רגע? מה הם קלטו באותו מעמד? התשובה היא, זה שהם קלטו, שהמשאב הכי חשוב ביקום זה אנחנו, בני האדם. לא צריך כסף, לא צריך זהב, לא צריך כלום. הם לקחו איתם אמנם את ביזת מצרים במדבר, אבל ממי הם יקנו מה? אתה לוקח כסף, ממי תקנה מה? אם אין לך מים, ממי תקנה מה? אם אין לך אוכל, ממי תקנה? אז הם לא השתמשו בזה. אז הם השתמשו בזה אחר כך, להיכנס עם זה לארץ ישראל, אבל הם לא השתמשו בזה. מה הם קלטו? שכשהם נמצאים ביחד, והם בעלי תודעה אחת, והם בעלי רצון אחד, אז יורד מן מהשמיים, ושותים מבירה של מרים, וענני כבוד חופים עליך ומגנים עליך, רגלם לא בצקה, וסמלתם לא בלטה מעליהם. הכל יש. ברגע שיש אותנו כאחד, הכל יש. וצריך לדעת, זה כל המשאב שאנחנו צריכים. אנחנו עכשיו יכולים ככה לצאת איך שאנחנו למדבר, בלי כלום, בלי שום דבר, מעצם העובדה שאנחנו נמצאים ביחד. יש לנו את הקדוש ברוך הוא, יש לנו את כוח התפילה, אתה יכול לקבל הכל. אתה לא צריך כלום. לאדם לא צריך, הוא צריך להיות בן חורין. מה זה בן חורין? בן חורין, חבריה, בן חורין. בן חורין מהנפט ומהגז ומהבנקים ומכל הדברים האלה. זה בן חורין, אל תדאג לכלום. איפה שאתה לא תהיה, זהו. בכל מקום אשר אזכיר את שמי שהובאתי לך, עובר אחתיך.
אתה לא צריך שום דבר. מתי נקלוט את זה שלא צריך שום דבר? אם היה לי אומץ, הייתי לוקח איתי איזה מסרטה, אסור לעשות את זה כאסור לנסות את השם. הייתי יוצא כהומלס למדבר, והייתי אומר לכם, אני הולך לצרק ככה למדבר. שיצלמו אותי לראות איך השם יזמן לי אוכל. למות אני לא ימות. הוא יזמן לי אוכל באיזושהי דרך. הייתי מראה לכם את זה, אבל אסור לנסות את השם. אבל אני רואה צדיקים, לא עושים כלום, ויש להם נהג, ויש להם מישהו בא. ראיתי צדיק שהחליפו לו, כשהוא יושב ולומד גמרא, החליפו לו את הטלית. הטלית הייתה בלויה לגמרי. ממש, באו, אמרו לו, הרב, אתה אל תשב, אני רק יוציא לך. ותוך כדי הוא קורא גמרא בינתיים. בינתיים מוצאים לו, שמו עליו את הטלית החדשה, וזה בתוך שנייה אחת, והמשך לקרוא. שמו לו, קנו לו, ראו המעיל שלו קרוע, קנו לו מעיל. הנעליים שלו קרועות, קנו לו נעליים. הוא רצה לצאת, היה לו כבר אוטו מחכה לו בחוץ. וולבו, שנת 96. הכל היה. אתה אומר, איך זה ממי, אין, ככה שמזמן. אתה תעשה את מה שאתה יועדת. אין לך בתרייג מצוות לדאוג לפרנסה. אין לך בתרייג מצוות ללכת לצוד הילה. אין לך את זה בתרייג מצוות. אתה, כן יש לך בתרייג מצוות ללמוד תורה. תלמד תורה, השם יזמן לך את כל השאר. תתארו לעצמכם שהיו שולחים חבורה של צנחנים, נניח, מצליחים אותם בסוריה. במקום ללכת לקרב, הם היו מתחילים לגדל תבועה. ומה? צריכים לדאוג לעצמנו להישרדות. אל תדאג להישרדות, אני אשלח לך חיל הספקה, יש לנו חיל מסוים שנקרא חיל ההספקה, אתה תילחם, אני אדאג לשלוח לך טירס, גולש, אני יודע מה שולחים שם עוד הדברים האלה, אתה תקבל הכל, אל תדאג רק להילחם. אז הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לפה, אמר רק תגדילו תורה ותאדירו, רק תקמו ואבטחה כמוך, תעזבו את הפרנסה ותשתיות האלה, אני אדאג לכם. וזה ככה, ולא מבינים את זה, ולא מבינים את זה. הנחש זורק לך פחדים ודאגות, ואומר לך שאתה קיצוני ואתה פנאטי, וזהו, ככה הוא מרעיל אותך לעולם הזה, והוא גומר אותך. שחרר, תקבל כל שינוי ככה. מה זה ענווה? יכולת ההסתגלות אל האמת. בן אדם שיש לו רגשות ומתקשה לשינויים, בידוע שהוא בעל גאווה. רוצים לנסות את זה? שהאדם הזה יגיד, אני אשם בכל האירועים שלי, ואני מבקש סליחה ומחילה בכל הסובבים שלי. אם הוא יצליח להגיד את המשפט הזה, הוא בעל ענווה. ואם לא, הוא בעל גאווה גדול מאוד. נו נראה, יש פה מישהו שמסוגל להגיד את זה? אז זה ככה, על כל שינוי, על כל שינוי שקורה, מיד לקבל, מה שקורה, מיד לקבל. היו דברים איומים שווה, יש דברים איומים שהתורה מבקשת מאדם לעשות, איומים, שיפטים רגשיים לא נורמליים. ולמה האדם לא מצליח לעשות אותם? הוא משועבד. ועל השיעבוד שלו יוצר גאווה. אדם שיש לו משכורת קבועה, אדם שיש לו תואר אקדמי, אדם שיש לו איזשהו סוג של תואר, לא משנה מה, שמים אותו מהמנכ״ל למשנה לאני לא יודע מה. זהו, מתנפח כמו אני לא יודע מה. עכשיו, יש כלל מזעזע מאוד שכתב אותו רבנו בחיי בשער הביטחון, בספר חובת הלבבות. הוא כותב ככה, אתה נמצא תחת ההשגחה שלי. אם נניח אתה אומר, אני לא בטוח בהשגחה שלך, אני נכנס לך את הבוס, יש לי איזה בוס, יש איזה מישהו מסדר אותי. עושה לי קומבינות, הוא מסדר אותי, אני אקבל 10,000 כל חודש. הקדוש ברוך הוא אומר, אוקיי, אם זה ככה, אז אני מסיר ממך את ההשגחה היצירתית שלי, ואתה עובר תחת ההשגחה שלו. ככה רבנו בחיי כותב. על הבוס ועל מקום העבודה יש השגחה כללית. מה יכניס ומה יוציא, ומה הייעוד של המקום עצמו, וכמה זמן הוא יחזיק מעמד. נכנסת תחתיו, אתה אומר, יש לי משכורת, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אין בעיה, יש לך משכורת. אז ההשגחה היצירתית שלי, עכשיו אני לוקח אותה. אז בגלל זה הרבה מאוד אנשים אומרים, הרב, אתם מבקשים שנגיע לכנסים בכל מיני מקומות, איך אני אגיע? המשכורת שלי קבועה, אני בקושי גומר איתה את החודש. זה בגלל שהמחשבה שלך נכנסה תחת מישהו אחר. אתה חוסה בצילו של מישהו אחר. בגלל זה אין משהו שימלא לך את זה. אבל אם אתה תהיה תחת ההשגחה היצירתית, אתה יכול גם ללכת לעבוד. אבל אל תחשוב שאתה חוסה בצל כנפיו של 10,000 שקל. אין שום קשר בין העבודה שלך לבין 10,000 שקל. אין שום קשר. כמו שהבעל שם טוב אמר, כשבא אליו אותו בן אדם ואמר לו, אני רוצה שאתה תברך אותי כדי שאני אוכל לחם. אז הוא אמר לו, אני אברך אותך, אבל ביום הראשון שאתה תיכנס לעבודה תבוא אליי. נכנס לעבודה, יום ראשון פעל לבעל שם טוב, והבעל שם טוב נתן לו לחם. אז הוא אומר לו, מה זה? אומר לו, רק רציתי להראות שאין שום קשר בין העבודה שלך בין היותך אוכל לחם. אמר לו, למה? אמר לו, אנחנו לומדים מיעקב אבינו מוסר עבודה. ואנחנו צריכים כבני תורה ללכת להתעסק ולעשות מוסר עבודה. להגיע בזמן, ללכת בזמן, לתת לעובד את כל ההוויה, כל הקלוריה שלנו.
האוכל זה משהו אחר. האוכל זה כבר השם מזמן לך. זאת אומרת, השם מזמן לך לעבודה שלך פשוט את הצ'ק, אבל הוא לא היה חייב. הוא לא היה חייב. יש מצבים שאנחנו רואים אנשים ממש עובדים קשה ואין להם מזכורת. לא נותנים להם מזכורת, מעכבים להם את המזכורת, או שהמזכורת ממש לא בקורלציה למעשה שלהם. אתה רואה אנשים עובדים פיזית קשה, נקראים על איזה מזכורת מינימום. ואתה רואה בן אדם לא עושה כלום, מזיז את העת מפה לפה, הוא מרוויח 15,000 שקל. אין קורלציה, אין שום קשר. זה שתי מציאויות מקבילות. אז לצורך העניין, אז הוא אומר, בסדר, אז לך תעבוד. אין בעיה שאתה לך תעבוד, אבל אל תחשוב שאתה נמצא בצל 10,000 שקלים של המשכורת שלך. תמיד תהיה בצל ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. ההשגחה של הקדוש ברוך הוא היא השגחה יצירתית. השגחה יצירתית, הוא יודע איך להשלים לך את הכל. עכשיו, אני רואה שהרבה מאוד אנשים עושים כל מיני חשבונות לכל מיני כנסים של הרב. הרב מבקש את כל המחירים האלה, זה לא אנשים. וצריך להגיע לרב ולשלם מה שהרב רוצה. זה מה שהרב רוצה, אז צריך לעשות. ולא להיבהל מהדברים האלה, כי בדברים האלה, תסתכלו על משך השנה כולה, יש בזה ברכה. נכון שלאותו רגע זה מזעזע להוציא 2,700 שקל, 2,900 שקל, לא יודע כמה זה עולה, לאסוף שבוע ארוך הזה בראש השנה, אל תעשו את השיקולים האלה, תוציאו, והשם מחזיר. זה בוודאות אני אומר את זה, אני בדרך כלל לא כאלה כזה קיצוני, בדברים האלה אני כן יודע שאני יודע מה אני מדבר. אל תעשה חישובים, אבל אין לי. אין לך? בוא תראה לי שאין לך, כל אלה שאומרים שאין לי, אני רוצה לראות שאין להם אייפון. מי שיגיד אין לי, שיגיד לי גם אין לי אייפון. מי שאומר אין לי וגם אין לו אייפון, בסדר גמור. או שהנעליים שלך פחות מ-100 שקל. יש לך נעליים בפחות מ-100 שקל? לא. מה שאתה לובש, פריט הלבוש, אם עכשיו אני לוקח אותך, כל הקומפלקס כולו הוא פחות מ-300 שקל, אז אל תגיד אין לי. אז לבוא לשמוע דברים שלך תדע מה הרב עושה שם, אתם לא יודעים מה הרב עושה שם. איזה ייחודים הרב עושה שם, הוא מתקן לנו את כל השנה. לא לבוא כדי להיות חלק מהעולם הבא בשביל 2,700 שקל, כמה אתה היית משלם? כמה אתה צריך לשלם פסיכולוג? כמה זה? 4 מפגשים של 5 מפגשים או 6 מפגשים של אצל פסיכולוג של 400 שקל, זה הנה 2,400 שקל הלכו. אבל זה הולכים לפסיכולוג. לבוא לרב שזה בחינת משה רבנו, לא להיות אצלו על הדברים האלה כי עושים חשבונות, זה אוי ואבוי. זה טמטום ממש, זה כאילו ללכת לגבור את עצמך בשביל 2,700 שקל. ומה אתה תעשה בבית? תאכל ב-300 שקל? מה אתה תעשה בדיוק בבית? אתה לא מכיר את הסימנים, אתה לא יודע כלום, במילא. נחילה שאני אומר את זה, אבל איפה שכל? אתה בא למישהו שאתה רואה אותו שהוא בן חורין, אתה בא למישהו שזה משה רבנו של הדור הזה. אנחנו חסידים כל יום בוכים, בכי מר, שאנחנו לא מצליחים להתקרב אליו. שהרב לא מוכר יותר ממה שהוא רוצה למכור. אי אפשר ליצור איתו אינטראקציות חברתיות. רק מה שהוא יוצא לקהל. הוא יוצא לקהל ביום ראשון, הוא יוצא לקהל ביום חמישי, והוא יוצא לקהל פעם בחודש, ובזה זה נגמר. תנסה ליצור איתו שיעור פרטי, אין שיעור פרטי. אתה אומר, אבל הרב, אני 21 שנה רודף אחריך לכל מקום. אז מה? יש לי את השיעורים שלי, תבוא לשיעורים. אז אין את הלוקסוס הזה בכלל להגיע לדברים האלה. קצת שיחות טלפון שמתקצרות ומסתכמות בחמש דקות. אבל זה בחינת משה רבנו של הדור, הוא יודע מה הוא עושה. הוא מחובר לכל השכינה. הוא לא עושה עכשיו תיקונים פרטיים, זה כבר מזמן הוא עבר את הדברים האלה. הוא עושה עכשיו תיקונים של כל השכינה כולה. אז להיות בכל השכינה כולה, אז הוא מייחד את כולנו. כל מי שיבוא לשם, הוא כבר מכין אותו לגאולה. הוא יהיה בראש השנה? ראש השנה לא. הוא יהיה הרב יהודה יהיה, ורב ליהודה לא פחות. ברוך השם, אדם גדול מאוד. אז לצורך העניין הזה, קצת שכל. זה לא תפילות רגילות. זה כל התפילות נעשות במלחמות. מה זה מלחמות? זה סייף, מה שהולך שם. בעולמות האלה. והסייף שם זה אחד אחד. זה אחד אחד, אתם צריכים לדעת. צדיקים מתפללים אחד אחד, הם עושים עליית נשמה. הם עובדים ביחד, והם לוקחים את כל המתפללים שמאחוריהם אחד אחד. הם מעבירים אותם והם נלחמים עליהם. על הפרנסה, על הזוגיות שלהם, על הכל. הם רואים עליהם הכל. יורדים למטה שכולם בריאים ושלמים. צריך לדעת להבין את הדברים האלה. ובשביל זה, אם אנשים היו יודעים על מה הם משלמים 2,700 שקל, הם היו נבלים. אז קצת שכל. אז כל המטרה היא גם כן ליצור מקום כזה שאפשר. הנה, איזה תענוג יוצא בדבר הזה. יושבים אוכלים ביחד.
אנחנו נמצאים ביחד, אנחנו מוכרים אחד לשני. זה תענוג להיכנס לבית הערכה ולראות את אותם פרצופים. אתה קולט שאתה מדבר ואנשים מבינים אותך. זה תענוג. וסוג כזה של חברה זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אז מה זה כי תצא למלחמה על אויביך? שוב, כל מה שמפריע, זה כל הדברים האלה שמפריעים לעשות את מה שבאנו בשבילו לעולם. זה לא דבר מוגדר בדיוק. חוץ מזה שזה שופט, חוץ מזה שזה שייך לשפיטה, כל אחד פתאום מגלה מה האויב שמתגלה בדרך אל התכלית שלו. ומלא דברים מתגלים, מלא. אצל אחד קמצנות, אצל אחד עקשנות, אצל אחד כעס מטורף. אצל כל אחד ואחד משהו חזק מאוד עולה לו בראש. עד כאן?